טוב, שוב ערב טוב לכולם. אנחנו ב... לא, אנחנו בהרצאה האחרונה פה במירטל ביץ' בסאוט קרוליינה, עד שבעזרת השם, השם יזכה אותי לחזור אליכם עוד פעם בעתיד. אבל בינתיים אנחנו פה עכשיו ונסיים את זה בהרצאה מגוונת. אני אשלב כמה נושאים ביחד וגם ניתן זמן לשאלות. אנחנו יודעים שאנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, מותר האדם מן הבהמה אין. זאת אומרת, היתרון היחיד של האדם על הבהמה שיש לו בחירה. ולכן האדם, הוא יש לו שכר שהוא מקבל על המצוות שלו, וחס ושלום עונש אם הוא עושה עבירות. אדם שרצח נענש, כלב שרצח לא נענש. כלב שיניח תפילין לא יקבל על זה שום שכר, כי אין לו דעת. אבל אדם שיניח תפילין מקבל על זה שכר גדול. כיוון שהאדם ניתנה לו בחירה, רואים שכל העולם נברא בשביל האדם, שיהיה לו מקום שהוא יוכל לבצע במקום הזה את המשימה שעבורו הוא נברא. עכשיו, התורה אומרת לנו דבר שהוא יסוד מאוד מאוד חשוב. ושימו לב למילים, זה ממש מילים כדורבנות. כתוב ככה, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? פירוש, יש אצל האדם במוח שלוש מחלקות. יש מחלקה אחת, החדר הימני, שנקרא חוכמה. יש החדר השמאלי, שנקרא בינה. ויש את החדר האמצעי העליון, שנקרא דעת. ככה שיש במוח שלושה חדרים רוחניים. הצד הימני, גם מבחינה פיזית זה נכון, אבל אני מדבר כרגע מבחינה רוחנית. שהאדם שומע סיפור ומבין את הפרטים של הסיפור, זה נקרא חוכמה. אמרו לך סע ישר, פני ימינה, רמזור שני שמאלה, תראה אוטו אדום, כל הפרטים האלה זה חוכמה רגילה. זה כמעט כל אדם בעולם יש לו, חוץ מהאוטיסטים וכמה אחרים שהמוח שלהם לא עובד, אבל אנשים רגילים נורמליים יש להם חוכמה. החדר השמאלי פירושו בינה. מה ההבדל בין חוכמה לבינה? אם שואלים אדם ברחוב סתם בישראל, אחד שאפילו היה באוניברסיטה, אומרים, תגיד בבקשה, מה ההבדל בין המילה חוכמה למילה בינה? הוא יגיד, זה מילה נרדפת, אין הבדל. אבל האמת שיש הבדל גדול מאוד ביניהם. מה ההבדל בין חוכמה לבינה? חוכמה לא צריך לטרוח כדי להבין את הפרטים. כל מה ששמעת, הבנת. בינה זה היכולת להבין דבר מתוך דבר. פירוש, שמעת עכשיו חדשות ברדיו, ואמרו שאיזה מישהו רצח מישהו באיזה דירה במנהטן, והמשטרה מצאה עקבות של בוץ על השטיח. זה הסיפור. מה אתה מיד מבין? שיורד גשם באותו יום במנהטן. לא אמרו את זה בחדשות. איך הבנת את זה? מזה שהיה בוץ על השטיח, בוץ בא ממקום שיש גשם. אז הבנת דבר שהוא נסתר בתוך הסיפור. ככל שהבינה שלך יותר מפותחת, ככה אתה תהיה בלש יותר טוב. מכל פרט קטן, אתה יודע איך להלביש את העניינים ולדבר מוליך לדבר, ככה אתה נהיה אחד שיודע לחקור טוב עניינים. כדי להיות יהודי מוצלח, אדם יהודי חייב להיות חוקר טוב טוב על הבריאה ועל החיים שלו. להתבונן בכל פרט ופרט. מי שלא מתבונן בחיים שלו, לעולם לא יכול להיות צדיק. תכף נסביר למה. והדבר השלישי, שנקרא דעת. על חוכמה ובינה, לא אמרו חוכמה קנית, מה חסרת. בינה קנית, מה חסרת. זה לא נאמר. רק על השלישי נאמר, דעת קנית, מה חסרת, אתה מושלם. דעת חסרת, מה קנית, אין לך כלום. מה זה דעת? דעת, אחרי שיש לך חוכמה, אחרי שיש לך בינה שאתה מבין דבר מתוך דבר, ואתה יודע להתבונן ולחקור וללמוד ולבדוק ולהשוות וכל מה שצריך לעשות, יש את הדבר שהוא הקשה מכולם, שזה הדבר שיש לו ייחוד אצל בני האדם, ואין אותו לאף אחד מהנבראים בעולם הזה, אין. זה נקרא דעת. מה פירוש דעת? דעת זה היכולת לקחת את כל מה שרכשת על ידי חוכמה ובינה, ולהעביר את זה למעשים.
פירוש להתגבר על ההתנגדויות, להתגבר על היצרים, להתגבר על התאוות, להתגבר על כל מה שיש בך שלילי, ולבצע את הדבר הנכון, כי זו האמת של בורא העולם. וזו המשימה הקשה מכולם. ועל זה מקבלים פרס גדול בשמיים. על כל פעם שאדם מתגבר על התאוות שלו, ועל הניגודים שיש לו, ועל הקשיים, ככל שהקשיים יותר קשים, כך שכרו של האדם עולה בהתאם בשמיים. ועל זה נאמר, לפום צערה אגרה. לפי הצער שלך במצוות, ככה האגרה, השכר. אגרה זה שכר בארמית. זאת אומרת, ככל שהאדם מתאמץ יותר, כך שכרו עולה בהתאם. עכשיו צריכים לדעת כמה דברים מעניינים. למשל, כשאדם עושה מצווה, יש לו שלושה סוגי שכר בשמיים. למשל, אדם קנה תפילין. יש שני סוגי בני אדם. יש אדם, אני מדבר עכשיו על שני עשירים. זה מיליונר וזה מיליונר. בא הראשון לרב, אומר לו, אני רוצה לקנות תפילין לבן שלי לבר מצווה או בשבילי. אז הוא אומר לרב, מה הכי זול? אז הרב אומר לו, $300 הכי זול. בקושי קשר, ככה, בדיעבד. אז הוא אומר, טוב, תביא לי את זה. אז קנה תפילין, נגיד שזה קשר, נגיד. אז עכשיו, כל פעם שהוא מניח תפילין, הוא מקיים את המצווה, והיה לאות על ידיך. אז יש לו שכר על ההשתדלות היומיומית, על זה שהוא בא לבית הכנסת, קושר כל יום את התפילין, יש לו שכר כמו זה שקנה תפילין של $2,000. מבחינת ההבדלים ביניהם, זה השקיע הרבה יותר. אבל מבחינת המצווה והפעולה, זה אותו דבר. זה לוקח לו 2 דקות, זה לוקח לו 2 דקות, זה בא לבית הכנסת, זה בא... אז השכר שלהם זה, בעניין עשיית המצווה. אבל יש שכר שהוא על ההשתדלות, על ההידור במצווה. זה לא ישווה לזה. זה שהשקיע מהאדם שלו יותר על המצווה, כל פעם המצווה שלו שכרה הרבה יותר גדול משל השני. למה? הוא יראה לקדוש ברוך הוא שהוא אוהב אותו. לא הייתי חייב, יכולתי גם אני לקנות ב-300. אז במקום להשקיע במרצדס שלי עוד $7,000 על איזה גג מטופש שיש לו קצת אוויר, אז השקעתי את זה בתפילין, אז הקדוש ברוך הוא אוהב אותי. למה? אני מראה לו שאני אוהב אותו. איך יודעים, איך מראים לקדוש ברוך הוא שאוהבים אותו? בממון. אדם נמדד בכיסו, בכוסו ובכעסו. אז בכיסו ובכעסו, בכוסו ובכעסו יודעים למה. אבל בכיסו הכוונה ממון. למה קוראים לממון בעברית דמים? כיוון שאדם גונב מחברו כסף, הוא לא נחשב לו בשמיים שהוא גנב לו כסף. לא נחשב כסף, זה נחשב שגנב לו כמות של דם מסוימת. פירוש, אם האדם הוא פועל שמרוויח $10 לשעה, ויש עוד אחד שמרוויח $10,000 לשעה, זה עורך דין עושה $10,000 בשעה, וזה פועל בפיצה, מרוויח $10 לשעה. שבאת וגנבת לכל אחד מהם $1,000, הצער שלהם הוא לא אותו דבר. העורך דין שגנבת לו $10,000, no, well, I lost 10 minutes of my life. זה לא ביג דיל, הוא לא יושב ובוכה. אבל שגנבת ליהודי שעובד בפיצה $1,000, זה חודש עבודה. שנה. נחשב לך שגנבת לו חודש מהחיים. חודש מהחיים נחשב לו. שומעים? שגנבת לו. לא נחשב לפי הכמות, נחשב לפי כמה צער וביטול זמן גרמת ליהודי. לכן קוראים לכסף דמים. דמים מלשון דם, כי אתה לוקח לבן אדם, כמה דם הבן אדם השקיע כדי להביא את הכסף הזה. אותו דבר במצוות. שאדם שם את הדם שלו על המצווה, מכל ממונו ומהדר, מגיע לו שכר הרבה יותר גדול. ויש את הקטגוריה השלישית, שזה נקרא... מה יצא מן המצווה שלך? למשל, שנתת צדקה. אם נתת צדקה לנרקומן שלוקח עכשיו את $100 שנתת לו וקונה בזה חומר להכניס במזרק, ועכשיו יש לו סמים לעוד לילה אחד, לא יצא מהמצווה שלך כלום. I can't, I'm sorry. לא יצא מהמצווה שלך כלום. למה? מה יצא? הוא הלך והרק את עצמו עוד יותר. מה אני אשם? מה, אני ידעתי שנרקומן? אני לא אשם. אני נתתי לו מכל הלב בשביל שיקנה אוכל. אבל מה יצא מהמצווה שלך, זה לפי זה משלמים לך בשמיים. רואים פה, שמשמיים מכוונים את האדם לתת צדקה לפי הזכויות שלו. אם האדם אהוב בעיני השם, הקדוש ברוך הוא זורק לו צ'ופר. מה פירוש? מביא לו רב הגון,
שבמאה דולר האלה הרב הזה יעשה לו יופי של השקעה. נאמר שיחזיר איזה שניים, שלושה יהודים בתשובה, הנה במאה דולר נהייתי שותף של הרב הזה, ועכשיו יש לי מיליארדים של מצוות במאה דולר. לעומת זאת, אם נתתי את זה לאחד שהולך לקזינו עוד שעה, ושרף את הכסף שם בקזינו, לא יצא לי מזה כלום. על ההשתדלות יש שכר. על הרצון יש שכר. על מה יצא מהמצווה יש אפס, אין כלום. עכשיו, הגמרא אומרת שהנביא ירמיה ביקש מהקדוש ברוך הוא דבר מאוד מעניין. אמר לו, ריבונו של עולם, יש אנשים שהם קמצנים, לא אוהבים לעזור לאחרים, אגואיסטים, חושבים רק על הכרס שלהם. אחד כזה, אם פעם אחת בחיים הוא יסכים לתת צדקה סוף סוף, אני מתחנן בפניך, תכשיל אותו בבני אדם שאינם הגונים. תדאג שיבוא אליו נוכל, שהנוכל ייקח את הכסף. למה? אחד כזה שלא רוצה לתת, עד שפעם באלף פעמים הסכים לתת, בבקשה, שלא יהיה לו בזה שום זכות. רואים מכאן דבר מאוד מעניין. רואים מכאן שמה יצא מהמצווה שלך, בעצם זה החלק הכי חשוב. וזה, רבותיי, זה זכות של אדם. יש בית כנסת בירושלים, שכל הזמן יש שם אנשים לומדים תורה. בכל שעה שתיכנס לשם, 2 בלילה, 4 בבוקר, 6 בבוקר, 7, 10, 12, כל הזמן מלא. כל הזמן לומדים שם. ושם כתוב, בכניסה של הבית הכנסת חקוק בקיר, שהבית הכנסת הזה נבנה בכך וכך דמים, נפוליאון. אז המטבע, לפני 200 שנה, היה נקרא נפוליונים. כך היה המטבע נקרא, בזמן נפוליאון. הבית הכנסת הזה נבנה בכך וכך נפוליאון. מה הסיפור של הבית הכנסת הזה? למה יש בו כל כך ברכה? למה יש לפעמים בית כנסת בקוש יש שם שעה ביום פעילות, והנה בית כנסת שבנו באותו כסף, כל הזמן מכניס לבעל הבית הכנסת בלי סוף זכויות. זה כמו חנות. פתחת ריטל, 3 אנשים ביום נכנסים. פתחת עוד ריטל, 300 איש נכנסים בדקה. מה הזכות? למה פה יש כל כך הרבה קליינטים ופה כמעט אין כלום? כל דבר זה לפי השורש שלו. עם איזה כסף בנית, איזה כוונה היה לך, כמה השקעת, מה הזכות של המאורה שעבורו עשית את זה. יש בזה הרבה חשבונות בשמיים. זה לא פשוט, כל דבר מקרה. אין, כל דבר מחושב כחוט השערה. הבית הכנסת ההוא, מעשה שהיה כך היה. היו צריכים בערך של אותם ימים 150 מטבעות נפוליון זהב. זה היה שם מטבע. לבנות? לבנות. אבל בהתחלה לא ידעו שזה 150. חשבו שזה יעלה 100, וזה 2 שותפים יהודים החליטו לבנות בית כנסת. אז החליטו שכל אחד ייתן 50. אחד היה אחראי על הבנייה, והשני רק נתן את הכסף, הוא לא יודע לבנות. זה שהיה אחראי על הבנייה, תוך כדי הבנייה נתקע, נגמר הכסף. המאה נגמרו, הם לא חישבו נכון, היה צריך עוד 50. מה עשה? הוסיף מכיסו עוד 50 בלי להגיד לשותף. אף על פי שעל הקיר כתוב שהם בנו את הבית הכנסת ביחד 50-50, הוא בחשאי הכניס עוד 50 לתוך בית הכנסת. והוא לא גילה לו, לא גילה לו. אחר כך, חשב שזה 100. אחר כך, בשלב מסוים בבנייה הדבר התגלה. פתאום הבין. אז הוא בא אליו ואומר לו, למה לא אמרת לי שיש עוד הוצאות? זה לא גמרנו את זה ב-100. אז הוא אומר לו, תשמע, אני אמרתי לך בהתחלה שיעלה 100 הבית הכנסת. התברר שזה 150. אני לא רוצה לבוא ולהגיד לך עכשיו תן עוד 25, כי אמרתי לך בהתחלה תביא 50. אז אני עשיתי את העוד 50. הוא אומר לו, לא, אם אנחנו שותפים במצווה, שותפים עד הסוף. הוא אומר לו, אני מצטער, אני כבר נתתי את הכסף, אני לא לוקח כסף שנתתי לצדקה. אבל הוא אומר, אני קיבלתי על עצמי להיות 50% שותף, התחילו לריב. מה קרה? הלכו לבית דין בסוף. היום זה הפוך, כל אחד נסה להתחמק מהמחויבויות שלו. אבל אז אנשים היו כנראה יותר אגונים מהיום. ואז הוא אומר, אני מוכן לתת, אז הלכו לדין תורה. אז הרב אמר להם, עכשיו אני רואה שאתם כל כך רוצים לתת את הנשמה שלכם למצווה הזאת. אז עכשיו אני מבין שבבית כנסת הזה יהיה ברכה מיוחדת. ועד היום, כל הזמן מלא שם באנשים, ואין שם רגע שלא מפסיק. בירושלים. אז מה הנקודה היא פה? מראה לכם שמה שמשקיעים, איך כתוב, ככה, מגיד אחרית מראשית. מה זה מגיד אחרית מראשית? אני אגיד לך איך יהיה הסוף של המקום הזה,
לפי ההתחלה. איך השורש? אני אגיד לך איזה עץ יהיה פה בעוד שנה. תראה לי, תן לי לראות את השורש, אני אגיד לך, מהשורש הזה ייצאו אלפי תפוזים. מזה בקושי ייצאו. למה? ששמים כסף נקי, ששמים את הנשמה, שרצים בכל, לא בשביל כבוד, לא בשביל שישתחוו לו ברחוב, כל הכבוד, זה עושה בשבילנו, זה עוזר לנו, לא. רק בשביל לשם שמיים לשמח את הקדוש ברוך הוא, זה דבר גדול. היה פעם אחד, קראו לו הרב קריימר, לפני 100 שנה. הציעו לי לראות הרב בווילנה, לפני 100 שנה. אז הוא אמר, הוא כתב להם מכתב, אז לא היה טלפונים, הכל לקח זמן, שלח להם מכתב, אמר, אני מוכן לבוא להיות הרב בעיר שלכם בתנאי אחד, שאתם מבטיחים לי שאני לא אקבל ממכם שום טובות הנאה כלשהם. לא רוצה ממכם לא מזכורת, לא כבוד, לא עליות לתורה, לא כלום. אם אתם מסכימים לקבל את התנאים שלי, אני מוכן לבוא. שמעתם פעם כזה רב בהיסטוריה כזה דבר? הרב צריך לאכול, יש לו ילדים, ישיבות, מה, איך יאכלו, מה יעשו? חיו על בטריות? אבל הוא, היה לו כזה מדרגה של ביטחון בהשם, שזה אחד למיליון יוצא אחד כזה. אז, הוא, אז הם ראו ככה, אמרו, נו, מה טוב? מה, גם הרווחנו תלמיד חכם כזה ענק, וגם לא יעלה לנו פרוטה? יאללה, תבוא. עכשיו הוא בא, היה לו קצת כסף, אמר לאשתו, תפתחי מקולת, לחם, חלב, קצת גבינות, מה שהשם ישלח, נחיה, נוכל, חיים פשוטים היו. קיצור, היא פתחה מקולת קטנה, והם התחילו, הוא בא לשם, נהיה הרב, הוא התחיל ללמד תורה וכו', ופתאום הוא רואה אחרי 3 חודשים, פתאום יש לו רווח, לא היה לו את זה במקום הקודם. פתאום יש לו אוכל טוב, פתאום יש לו קצת יותר רווח, קצת מתנות לחג, אשתו קונה, אני יודע מה, זוג פמותים, אז הוא אף פעם לא ראה מקודם. אז הוא שואל את אשתו, היא מנהלת את המשק, אומר לה, תגידי, איך זה שפתאום אני מרגיש שאנחנו קצת מתעשרים? מה הולך פה? היא אומרת לו, אני אגיד לך, יש לנו ברכה גדולה במקולת. כל דקה נכנס קליינט חדש, ממלא עגלה שלמה, וכולם באים קונים אצלנו. אז הוא אמר לה, שבי, שבי. הוא מעשה אמיתי שהיה. שבי, שבי מהר, תביא נייר ועט, בואי נחשב כמה עולה לנו כל המחיה שלנו בשבוע. בואי נשב נחשב. בתי ספר, רבנים, ילדים, מלמדים, שכר דירה, רשמו הכל, חילקו את זה ל4, כך יצא בשבוע. אמר לה, תשמעי טוב, את פותחת את המקולת ביום ראשון בבוקר, את כל יום בודקת כמה פעמים, כל כמה שעות, כמה כסף כבר עשינו השבוע. אם הגענו ביום ראשון, יום שני, יום שלישי, לא משנה, הגענו לשבועית שאנחנו צריכים לאותו שבוע, באותה שנייה את שמה שלט על המקולת ואת נועלת את החנות וחוזרת הביתה ואת מודיעה שאת תפתחי שוב ביום ראשון. לא מסכים שתישארי במקולת יותר ממה שאנחנו צריכים למחייתנו. אז אשתו אומרת לו, כבודו, מה, יש פשע להתעשר? איפה כתוב בתורה שאסור להיות עשיר? מה קרה? אז אם נתעשר קצת, יהיה לנו קצת לעתיד, אז מה קרה? אומר לה, לא, אין שום בעיה להתעשר. במיוחד שעובדים בכבוד, אין בעיה. רק מה הבעיה? אנחנו מתעשרים על דם של יהודים אחרים, וזה אני לא מוכן. אז היא אמרה לו, למה? למה על יהודים אחרים? הוא אומר, יש כאן עוד 2 מקולות בעיר שהיו כאן לפנינו. הבן שאני באתי לכאן ואני הרב וסירבתי לקבל משכורת, ואני לא רוצה שום טובות הנאה מהם, הם מתים מבושה. הם לא רוצים להיות כפויי טובה, אני נותן את החיים שלי בשביל הקהילה. אז הם גומלים לי דרך המקולת, הם באים, הם לא היו באים למקולת המצ'וקמקת שלך. המקולות האחרות הן הרבה יותר טובות. אז למה באים אלינו כדי לשלם לי משכורת? ואני הרי לא רוצה משכורת. לכן אני אומר לך, מה שאני קיבלנו לשבוע, שילכו אחר כך שני, שלישי, רביעי, קנו במקולות האחרות, שיתפרנסו בכבוד. שומעים מה זה היה, איזה אנשים היו? סגור את המקולת? כן, סגור את המקולת. שילכו לשם. שומעים? שומעים? יפה, שומעים? תשמעו טוב. היה אחדות. רבותיי, אחד בא לחזון איש, אחד בא לחזון איש, אומר לו, כבוד הרב, חרב עליי עולמי. אומר לו, למה? אומר לו, יש לי סופרמרקט בבני ברק, ועכשיו יש שלט בחנות ממול שפותחים גם כן סופרמרקט. אחד חצוף פותח לי סופרמרקט ממול. לא, לא, זה בן אדם זה, זה חרדי זה. איך הולך עושה לי כזה דבר, לגנוב לי את כל הפרנסה? אז אומר לו, החזון איש, אתה מאמין בהשם? אומר, בטח. פרנסה ממי באה? אומר, מהשם. לדקלם כולם יודעים. כשזה מגיע לשלב המעשים, דעת לא לכולם יש. אומר לו החזון איש, לך מהר לאותו אחד,
תחבק אותו, תגיד לו ברוך הבא לשכונתנו, ותבקש ממנו אם הוא צריך עזרה לפתוח את המקולת, אם הוא צריך ספקים, אם הוא צריך קצת בהשאלה, קצת עד שהוא יתארגן, כל מה שהוא צריך שיפנה אליך ותעזור לו. אומר לו, כבוד הרב, אני בא לפקוט לך שהאויב שלי הולך למוטט אותי כלכלית, אתה אומר לי, לך תעזור לו? מה זה פה? אומר לו, החזני, שאתה באמת חושב שהפרנסה שלך באה מהמקולת? עד כדי כך אתה טיפש? שאתה באמת חושב שהפרנסה באה מהחנות? מהעסקים? הרי כל האנשים הכי טיפשים השקיעו כספים בבורסה בשנות 2000, בשנת 99, כל יום היה עולה, כל הפלגמטים שהשקיעו כסף נהיו מיליונרים, וכל המבינים הכי גדולים בכלכלה בוול סטריט שאמרו, פחדו, זה כל יום צריך להתמוטט. המפגרים נהיו מיליונרים, והגאונים לא עשו כלום, ושלמה המלך כבר הקדים תרופה למכה ואמר, לא לחכמים לחם, חוכמה לא מביאה ביזנס, חוכמה לא מביא כסף, יכול להיות הטיפש הכי גדול בעולם ועושה כסף והוא לא מבין מה הוא עושה בכלל. זה הכל בא מהשם, רק מה? כיוון שדרכו של הקדוש ברוך הוא להסתיר את כל הפעולות שלו בדרך הטבע, אז הוא מגלגל את זה דרך הביזנס. עכשיו, מה עושה הקדוש ברוך הוא? הורג שני ציפורים עם אבן אחת. לא רק שהוא נותן לך את הפרנסה דרך הביזנס כביכול, מתי הוא דואג שרוב הפרנסה יבוא? באיזה יום? ביום השבת. כל אלה שרוצים לסגור את הביזנס, מה עוצר אותם? הרבה מחללי שבת יש רק בגלל דבר אחד, החנות. כבוד הרב, יום שני, שלישי, רביעי, מת הכל. בקושי ביזנס, חסים את ההוצאות. שבת אני עושה פי שבע מיום רגיל, כבוד הרב, באים כולם, כולם בחופש. אתה אומר לי, סגור את הביזנס? כאן הניסיון של האמונה. מי שמבין שהפרנסה לא באה מהביזנס, אז הקדוש ברוך הוא מחויב להביא לו את הפרנסה שהוא רוצה לתת לו באיזושהי דרך. זה לא חייב להיות מפה. יכול למצוא לו איזה ידיד, שהוא מבין פתאום במניות, תגיד לו, תן לי 50,000 דולר, ואני אשקיע בשבילך, ופתאום הוא עושה לך פי שלוש מהביזנס. יש כל מיני דרכים. אני למשל, בדברים שהבנתי, רק הפסדתי. למרות שהייתי גאון בהבנה שלי בהם, הפסדתי. ודברים שאימרתי והלכתי עם ביטחון באשם ונתתי לזה אחד שבקושי אני מכיר אותו, רק הרווחתי. אז יש מה הוא מראה לי, מה אתה חושב שאתה מבין? אני עושה הכל, רק צריך לדעת ולהבין שככה זה עובד. אותו החזון איש לא רק היה נותן דרשות לתלמידים, היה נאה דורש, נאה מקיים. יום אחד הוא הלך ביער, אז היה בבני ברק הרבה פרדסים. הוא היה סובל מהבטן, היה לו אסיד. יש אנשים סובלים מהבטן, אוכלים כל הזמן, צרבות, כאבים. בקיצור, אז הוא כדי להקל על העיכול, היה הולך בפרדס, הלוך חזור. אז היה איש זקן, עומד שם בקומה שלישית, כל יום רואה אברך בישיבה, בחור, אני יודע, בן 30 ומשהו, 40, הולך שם, ככה כל יום שעה הולך בפרדס. אז הזקן, שהיה אחד שאוהב ללמוד תורה, היה צועק לו, היי, בטלן שכמוך! לא חבל כל יום אתה מבזבז שעה לימוד תורה פה, הולך כאן בפרדסים? לך ללמוד, בטלן. אז יום אחד הוא צעק לו הזקן, לפחות אם אתה לא רוצה ללמוד, תקרא תהילים, גם זה משהו. כלומר, לעומת לימוד תורה, עדיף ללמוד תורה, אתה לא רוצה ללמוד תורה, שב תקרא תהילים, זה מעלה גדולה לקרוא תהילים. שבח את השם, מה יכול להיות יותר טוב? עוברים כמה שנים, והזקן הזה חלה. בא למישהו, אומר לו, קח אותי לאיזה רב גדול, שיתן לי ברכה, אני לא מרגיש טוב, אני ממש, אין תרופה, אין רפואה למכתי, אומר לו. אומר לו, אני אקח אותך לגאון עולם, לרב הכי חשוב בכל העולם. רצית, אני לוקח אותך. אומר לו, בבקשה, הולכים, מכניס אותו באיזה כוך שם בבני ברק, הוא נכנס, חשכו עיניו. את מי הוא רואה? את זה שהוא היה צועק לו שנים, בטלן, לך ללמוד, בטלן. אומר לו, זה גדול הדור? אומר לו, מה? אומר לו, אני קיללתי אותו מהמרפסת, צעקתי לו, לך ללמוד, והוא אף פעם לא ענה לי. הוא היה מסכים איתי. הוא בא, תפס לחזון איש את הידיים בדמעות, התחיל לפקוד, צורח, בוכה, מכילה, כבוד הרב, יורד על ברכיו, השם יסלח לי איזה טיפש אני, למה דיברתי? אז החזון איש אמר לו, אך, השתבח שמו שיש לי את הזכות להודות לך. שסוף סוף זכיתי לראות אותך שוב. אומר לו, להודות לי? אני כל כך מתבייש. אומר לו, אני בזכותך כל יום קורא חצי שעה תהילים.
הקדוש ברוך הוא ישתמש בך לשלוח לי מסר, שלא רק תורה כל היום, גם תקרא תהילים, סדר, לא יקרה כלום. גם לשבח אותי לא יזיק, קרא, שב, קרא תהילים. שירות ותשבחות דוד בן ישי. ובזכותך אני קורא תהילים, אתה בא להתנצל בפניי. זה האדם שמבין שהכל הכל מהקדוש ברוך הוא, אז אין לו שום כעס על אנשים. כלב שמקים אותו עם מקל, מה עושה הכלב? נושך את המקל. תלך, תנסה, קח כלב הכי מטורף שיש, תן לו מכה בראש עם המקל. מה עושה הכלב? קופץ על המקל. אתה עושה ככה, הוא מנסה לתפוס את המקל. טיפש. תשח אותו ברגל, תהרוג אותו. מה אתה קופץ למקל? עכשיו, אם תזרוק את המקל, הכלב רץ אחרי המקל. עזב אותך. שברת לו את הראש, הוא רץ, נושך את המקל ונובח עליו. למה? כלב, הוא לא מבין שיש מסובב. בבחינתו המקל זה האויב שלו, לכן הוא מתקיף את המקל. אנחנו, אסור לנו להיות כלבים. לנו יש דעת. זה מה שאומרים חז"ל. דעת קנית, מה חסרת? אם יש לך דעת שאתה מבין איך העולם הזה מתנהל, כל מה שהשם נתן לך זה בשביל להתגבר על התאוות הבהמיות שלך, לא חסר לך כלום. מה זאת אומרת לא חסר לי? אין לי בית, אין לי אוטו, אין לי אפילו שעון, אין לי כסף שלוח את הילדים לישיבה טובה. מה זה לא חסר לי כלום? מה? כל אדם יש לו יותר מני. אז איך, מה זאת אומרת לא חסר לי כלום? כל זה שטויות. יש לך דעת, אתה האדם המושלם. לעומת זאת, אין לך דעת, יש לך מיליונים, יש לך מה שאתה רק רוצה. דעת, חסרת, מה קנית? מה זאת אומרת מה קניתי? חצי עיר שלי, בניינים שלי, יש לי אלפי פועלים, יש לי אישה הכי יפה בעיר, יש לי מה, יש לי 10 ילדים, יש לי זה, יש לי, אני ראש ממשלה. מה אכפת לנו, חביבי? אין לך דעת, אתה לא שווה כלום. דוד המלך כותב, אל תהיה כסוס כפרד. אל תהיה סוס או פרד. מה מיוחד בסוס שדוד המלך נטפל אליו? דווקא סוס? למה לא אמר אל תהיה גמל, אל תהיה ג'ירף? למה אמר אל תהיה סוס? מה מיוחד לסוס? מה מיוחד בסוס? סוס יש לו שתי בעיות. בעיה אחת, שסוס הולך לשתות בנהר, תמיד הרגל שלו הולכת ככה. הוא מכה על המים עם הרגל השנייה. אחד הוא מתכופף, עם אחד הוא עושה ככה. למה? הוא רואה עכשיו עוד סוס, בא לשתות מאותה מים, טיפש. יש לך אוקיינוס שלם, אתה שותה מאיזה נקודה באוקיינוס, עכשיו אתה רואה שיש עוד סוס שבא לשתות לידך, הוא עושה ככה כדי להבריח אותו. זה אתה. מה אתה עושה ככה? אומר דוד המלך, מה אתה חושב, שיש מישהו בעולם שיכול להזיק לך חוץ מעצמך, טיפש? רק אתה יכול להזיק לעצמך. מהרסייך ומחרבייך ממך יצאו. אף אחד לא יכול להזיק לעם ישראל. רק אנחנו. אנחנו הורסים לעצמנו. אין לאף אחד רשות. עכשיו, יש עוד בעיה אצל סוס. שרוכבים על סוס ומכים אותו עם מקל. מה עושה הסוס? כל מכה שאתה נותן לו, הוא רץ עוד יותר מהר. למה? לפי ההיגיון, הוא היה צריך להיעצר בבהלה. נכון? אם עכשיו רוכבים אחריך, עליך, ואתה רץ, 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 ונותנים לך פתאום מכה, בום! מה אתה צריך לעשות? להיעצר בבהלה, מה קרה? אבל הסוס רץ עוד יותר מהר. תן לו עוד מכה, עוד יותר מהר. מה לעשות פה? אומר דוד המלך, סוס אין לו הרבה שכל, טיפש. שנותנים לו את המכה, מה הוא חושב? אך, כואב. בוא נברח מהאיסורים. נרוץ יותר מהר, שהאיסורים לא יתפסו אותי. אני בורח מהאיסורים. אז הוא רץ עוד יותר מהר. האיסורים יושבים עליך. מה אתה רץ? ככה אנחנו. יש קצת קשיים, בעיות, בואי נברח. בואי נשאיר את הכל, נברח, עזבי, נמאס לי. מה? תברח מפה, האיסורים יבואו לשם, כי הקדוש ברוך הוא שולח אותם. מה אתה חושב, הקדוש ברוך הוא יכול... בעיר פלונית הוא יכול לשלוח איסורים, אבל בעיר הרמונית הוא לא יכול לשלוח איסורים? מה נפקא מינה? צריכים להבין, כתוב בתורה, למען ענותך, לנסותך. לראות את אשר בלבבך. אני מכה בך, אני מענה אותך, אני כל רגע מנסה אותך. מה? לראות את אשר בלבבך. ומה כתוב? את תשמור מצוותיו אם לא. או תשמור או שתפסיד הכל. עכשיו האדם יש לו בחירה, התחלתי להגיד. איך הבחירה של האדם עובדת? שאלה הכי מפורסמת בהיסטוריה, הכי מפורסמת בהיסטוריה היא, אם הקדוש ברוך הוא באמת יודע את העתיד כמו שהתורה אומרת, איך יש לי בחירה? אני רובוט. הרי לא יכול להיות שהשם יודע את הסוף,
ועדיין אני יכול לבחור אחרת ממה שהוא כבר יודע. אז איך יכול להיות שאני, יש לי בחירה? מצד שני, בתורה אין שום ספק, אין מקום פה לשני פנים. בתורה כתוב, ובחרת בטוב, ובחרת בחיים. סימן שיש לי בחירה, מה זה ובחרת? ציווי. או בשביל מה שלחו נביאים להזהיר את העם להפסיק לחטוא? אם אנחנו רובוטים, מה אתה מבזבז את הזמן שלך שולח לי את ישעיה וירמיה ואת כל אלה? מה אתה שולח אותם? אני רובוט. שייך לשלוח מישהו שוטר להזהיר את הרובוט? רובוט מזיזים אותו עם רמוט קונטרול. מה אתה מזהיר אותו מסכן? הוא הולך לפי מה שמכוונים אותו. מה אתה שולח לי נביאים להגיד לי, תחזרו בתשובה, תיזהרו, חזרו, ואני אעניש אתכם. מה אתה אעניש? אנחנו רובוטים, אתה מזיז אותנו עם חבל. אלא רואים שזה לא ככה. יש לנו בחירה. בכל זאת, איך מתגברים על הבעיה הזאת? אז תדעו דבר מעניין, היוונים לא היו אנשים טיפשים. הם ידעו מתמטיקה, גיאומטריה, כל מיני פיזיקה, היה להם חוכמות גדולות. ואף על פי כן, היוונים נתקלו בשאלה הזאת ונתקעו. לא יכלו להתמודד איתה. אז הם הגיעו למסקנה, מה הם אמרו? שהקדוש ברוך הוא מוכרח שהוא לא יודע את העתיד. לא ייתכן שהוא יודע את העתיד. כי אם הוא היה יודע את העתיד, ודאי שלא היה לנו בחירה. ובזה הם נשארו, בפילוסופיה היוונית. המוסלמים גם כן נתקעו עם השאלה הזאת. אז הם הגיעו למסקנה שהכל משמיים, פירוש, כל מה שקורה היה צריך לקרוא. זה היה חייב להיות, זה כתוב, זה הכל היה כתוב. ויש הרבה ישראלים שחוזרים אחרי השטות הזאת. יש פתגם. זה לא נכון. זה לא נכון. העתידו של האדם לא כתוב לו. לא מחליטים בשבילך אם אתה תהיה צדיק או רשע וכל זה. הכל אך ויק ברק בידך. נכון, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, צדיק או רשע לא נאמר, זה לא החליטו בשבילך, הרשות נתונה לכל אדם, כותב הרמב״ם, אם רצה יכול להיות צדיק כמשה רבנו, ואם רצה יכול להיות רשע כירובעם בן נבט, ואין שום כוח שמושך אותו לאחד הכיוונים, אם ככה בסדר, אז איך עדיין מתרצים את הקושייה? כותב הרמב״ם, שהתשובה לשאלה הזאת רחבה מיני ים, אם הייתי עכשיו צריך לכתוב לך תשובה איך הבחירה עובדת, הייתי צריך לקחת דיו ולהכניס אותו בתוך העת, והדיו הזה היה יותר מכל האוקיינוסים של העולם, שזה 72% מכדור הארץ זה מים, ואלפי קילומטרים בעומק בכל הזה, ועדיין לא הייתי גומר לענות לך איך זה עובד. אבל תדע דבר אחד, שזה שכתוב בתורה, ובחרת בחיים, ישמר לך וכו' וכו', זה בגלל שיש לנו 100% בחירה, חד וחלק. עכשיו, בואו אני אסביר לכם איך זה עובד. אם אני נותן לאדם מעטפה, ואני כותב שם את כל מה שהוא יעשה מהיום עד מחר בערב, הכל. מה תלבש מחר בבוקר, מה תאכל, איזה ויכוח יהיה לך עם אשתך, הכל כתוב. ואני אומר לך, אל תפתח את המעטפה עד מחר בערב. תכניס אותה בכיס, ואל תיגע בה. אני שואל שאלה עכשיו. מחר בערב הוא פותח את המעטפה ורואה שצדקתי בהכל. כל מה שהוא עשה כתבתי. האם אני בתור צד שלישי בעניין, אני צד שלישי, אני לא בצד ישיר איתו. שום דבר, לא הייתי איתו, לא הייתי אצלו בבית, כלום. אני גם לא רואה איפה הוא. אני נשאר במקומי והוא בעיר שלו. האם אני השפעתי באיזושהי צורה על מעשיו? האם הידיעה שלי שיכולתי לצפות אל העתיד מה הוא הולך לעשות? האם אני בצורה ישירה השפעתי מה הוא ילבש, מה הוא יאכל? התשובה היא ודאי שלא. אם ככה בכל זאת, אם ידעתי שזה יהיה, אז איך הוא יכול היה לבחור אחרת? הרי אני ראיתי משהו שהוא עוד לא ידע. אז ככה זה עובד. הקדוש ברוך הוא, השם שלו בתורה מופיע כיוד, היי, וו והי. ולא אומרים, לא מבטאים את זה כמו שזה כתוב. לא אומרים את זה יוד, היי, וו והי. קוראים לזה אמונאי, השם. זה מה שאומרים. עכשיו השאלה, למה השם של השם מופיע בקומבינציה של הארבע אותיות האלה? כי מהארבע אותיות האלה כותבים היה, הווה, יהיה. עם יוד, היי, וו, והי, אפשר עם האותיות האלה לכתוב היה, היי, יוד, היי, הווה, יהיה. עם האותיות האלה. פירוש, הקדוש ברוך הוא אינו תלוי בזמן בכלל. העבר, ההווה, והאיהיה, העתיד, מופיעים אצלו באותו צורה, באותם רבדים. מה שהאדם לא יכול לתפוס בשכלו הדל.
אדם, כל פעולה שלו מהרגע שהוא נולד עד הרגע שהוא נפטר קשורה בזמן. אין פעולה בחיי האדם שהוא יכול להגיד, בפעולה הזאת זמן לא היה פקטור. לא, הזמן לא שיחק תפקיד. אין כזה דבר. אדם הולך לשירותים, תלוי בזמן. אוכל זה זמן. מדבר זה זמן. ישן זה זמן. הולך זה זמן. כל דבר זה זמן. מזיז את היד זה זמן. כל דבר, נוסע, מטוס, עולה, יורד, הכל טיימינג, זמן. בלי זמן, אין לחיים של האדם רגע קיום. איפה הזמן קיים? הזמן קיים רק במקום שיש בו חומר. אלברט איינשטיין, שהוא פרסם את תורת היחסות שלו, אז כל העולם הזדעזע. 7 שנים לקח למדענים של כל כדור הארץ להודות שהוא צודק. 7 שנים נלחמו בו. כולם קטלו אותו, מטורף, מה הוא בא לשנות את כל המוסכמות. 7 שנים. וכל פעם הוא שאל, יש לכם ראייה לסתור את דבריי? אף אחד אין לו ראייה. גם אני רגיל לזה. אני בא, נותן הרצאה על שבת, שליש מהקהל תמיד כועס. למה הם כועסים? כי לא מוצא חן ביניהם לראות עכשיו מה זה מחלל שבת. אז הם כועסים. ואז אני תמיד שואל, תגידו רבותיי, יש איזה משהו שאמרתי מעצמי? אני סך הכל קראתי מהספר, מה אתם כועסים? עליו אתם כועסים, רק לא נעים לכם לכעוס עליו. אז אני יופי של כתובת. עליי, אפשר להגיד מה שרוצים. במיוחד אני טס מחר, אני כבר לא יהיה פה. מי יודע מה יעשו ממני סלט מחר. אבל עליו מתביישים לדבר. אז תופסים שעיר לעזאזל. מה? תהיה אמיתי. תגיד, רגע, רגע. זה שאני לא אוהב את מה שהוא אמר, יכול להיות. זה שלא מוצא חן בעיניי שאני כמעט כמו גוי גמור, גם זה לא מוצא חן בעיניי. אבל זו האמת. הבעיה היא בי, לא בו. הרופא שאומר לי שאני צריך להפסיק לעשן, הבעיה היא בי, לא בו. מה אומר לי, אשתו, איזה רופא הבאת אותי, עזבי אותי לרופא הזה. מה הרופא? אתה השם. למה אתה מפיל עליו תשמע? קיצור, אלברט איינשטיין 7 שנים, בסוף נכנעו ועודו. אבל לא יודעים, אותם מדענים יקרים, שכל מה שאמר אלברט איינשטיין, הרמב"ן, 700 שנה לפניו כתב במפורש. שום דבר הוא לא חידש. הרמב"ן כתב הכל בכתביו. הרמב"ן ותלמידי הרמב"ן. רק מה, הם לא מכירים רמב"ן בהרווארד, או בקולומביה אוניברסיטי. לא שמעו עליו. למה הדתיים לא אמרו להם? הרבה דברים למה. הדתיים גם תמיד ידעו את מספר הכוכבים ולא אמרו להם. ידעו את חידוש הירח ולא אמרו להם. תראה את הדיסק שלי, תבין. כל מקרה, בואו נמשיך הלאה, נתקדם. הרמב"ן כתב, כל מקום שיש חומר, יש בו זמן. מקום שאין בו חומר, אין בו זמן. עכשיו הקדוש ברוך הוא זה ככה, שימו לב. ברגע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, באותה מיליונית השנייה שהעולם נברא, מבחינתו העולם נגמר. ה-6,000 שנה שאנחנו פה, בשביל השם זה כבר נחשב, זה כבר היה. אין אצלו היה, הווה ויהיה. אנחנו לא יכולים להבין איך זה יכול להיות. אנחנו עכשיו באמצע הסרט. אנחנו עוברים, גלגולים, הנשמה נכנסת בעוד גוף, עוד 70 שנה, עוד 70 שנה, עוד 100 שנה. כל התהליך שאנחנו עכשיו עוברים בעצם אצל השם זה כבר נגמר. אתם מבינים מה מדובר פה או לא? זה כמו שהשמש שלחה כבר קרן לפני כך וכך שנים, ואנחנו רק עכשיו מקבלים את הקרן הזאת, אבל מבחינתה זה כבר מזמן נגמר. זה אצלנו רק מגיע עכשיו בשידור ישיר, אבל מבחינתו זה נגמר כבר. כיוון שהאדם לא יכול לתפוס את זה בשכלו, אז הוא נכנס לדילמות ולקושיות. ועל זה הטעות של בני האדם, כי הקדוש ברוך הוא הקדים תרופה למכה. מה כתב הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא כתב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם. הדרך שלי, בדרך שאני מנהל את העולם, והדרך שאתה מנהל פעולה אחת בחיים שלך, אי אפשר להשוות ביניהם. אדם לא יכול לעשות יותר מפעולה אחת בשנייה. למשל, אם אדם כותב עכשיו ביד ימין בעברית, האם באותו זמן שהוא כותב איזה מאמר בעברית הוא יכול גם לכתוב מאמר באנגלית ביד שמאל ככה עם שני ידיים, שני דברים שונים? הוא לא יכול, כי יש לו מוח אחד שיכול לחשוב על עניין אחד. פה הוא כותב על מתמטיקה, פה הוא כותב על ספרות. בשני שפות שונות, הוא לא יכול. אבל הקדוש ברוך הוא לא רק שעושה שני פעולות ביד אחת, הוא עושה אין סוף פעולות במיליארדית השנייה. אין סוף פעולות, כי להשגיח על כזה עולם, כל כך הרבה חיות, כל כך הרבה גלקסיות, זה דבר שאי אפשר, אנחנו לא יכולים אפילו לתפוס איפה זה מתחיל ההשגחה הזאת. אני אתן לכם משל שתבינו. תדמיינו רגע עכשיו, כיתת יורים של 1,000 חיילים. 1,000 חיילים עובדים עם אוזי משינגן.
מכוונים על אדם אחד בחדר הזה. כולנו, 1,000 חיילים, עומדים ככה עם הנשק. והבן אדם הזה, התפקיד שלו לרוץ מצד אחד של העולם, לצד השני של העולם, הלוך וחזור כל הזמן. ואנחנו, התפקיד שלנו להרוג אותו כמה שיותר מהר. איך שצועקים אש, הוא מתחיל לרוץ, וכולנו יורים, טה-טה-טה-טה-טה-טה, בלי סוף, אלפי כדורים. כמה זמן הוא ישרוד האדם הזה? שתי שניות, אתה יותר מדי אופטימי. עוד לפני שהוא יעשה חצי צעד, הוא נופל מת. אין ספק בכלל. אתם ידעתם, האם ידעתם, שמה שעכשיו תיארתי לכם, זה בדיוק מה שקורה לכדור הארץ בכל שנייה? יורים על כדור הארץ אלפים של טילים ופגזים כל רגע. אז איך אנחנו מחזיקים מעמד? בואו אני אסביר לכם איך זה עובד. יש את השמש במרכז, ויש את כדור הארץ הולך מסביב לשמש. ויש את הירח שהולך מסביב לכדור הארץ. זאת אומרת, זה מערכת. כל שנה כדור הארץ הולך סיבוב שלם מסביב לשמש, ובזמן שכדור הארץ הולך מסביב לשמש, קודם כל הוא מסתובב סביב הציר שלו, והירח גם הולך מסביבו. אז ככה הם הולכים מסביב ככה לשמש. עכשיו, זה רק 3 כוכבים. מיליארדים של מיליארדים של גלקסיות, ובכל גלקסיה יש מיליארדים של כוכבים, וכל כוכב הוא פי 1,000 מכדור הארץ, פי 10,000 מכדור הארץ, וכל שנייה נשברים חתיכות ענקיות מהלחץ של הכוכבים האלה, חתיכות בגודל של ניו ג'רזי, בגודל של פלורידה, בגודל של ישראל, חתיכות ענקיות, אסטרואידס, נשברים כל הזמן מהכוכבים ונופלים כגשם של מטאורים בחלל. וכדור הארץ הוא אחד הכי קטנים שיש. כל הזמן חתיכות ענקיות נופלות, וכדור הארץ הולך כל הזמן, וכל הזמן יש גשם. ושום דבר לא פוגע בנו כבר קרוב ל-6,000 שנה. יכול להיות כזה דבר? איפה זה נופל? או, זה נופל לחלל, ונשאר אחר כך בחלל, אבל לא פוגע. פעמיים כן פגע. פעמיים כן פגע. פעמיים. זה מה שזוכר. זה אולי יותר... זה המצלמה. פעמיים כן פגע. פעם אחת ב-1904 בסיביר. חתיכה ענקית חדרה לכדור הארץ. עכשיו, למה? קודם כל צריכים לדעת שהחתיכות שנכנסות לכדור הארץ הן קטנות. כדור הארץ מוגן על ידי דבר שנקרא אטמוספירה. יש לחץ אוויר מסביב לכדור הארץ, וכל פעם שנכנס איזה גוש לחלל של כדור הארץ, האטמוספירה מרסקת אותו לאבק. פיצוץ ענק, והוא נופל עלינו כאבק. אבל פעם אחת החתיכה הייתה כל כך גדולה, זה מה שקרה לאילן רמון בחללית, שהם נכנסו, האטמוספירה שרפה אותם ברגע. פעם אחת החתיכה הייתה כל כך ענקית, שאחרי שהאטמוספירה ריסקה אותה, עדיין הייתה חתיכה ענקית. היא נפלה במרכז סיביר, במקום של אלפי קילומטרים של קרח, וכל כדור הארץ הזדעזע. כל נקודה בכדור הארץ, המחוגים רעדו. זה זלזל את כל כדור הארץ, ועשה בור ענק שם בקרח. תארו לכם שזה היה נופל על ארצות הברית, 200-300 מיליון הרוגים, כל הבורסות מתמוטטות, הלך העולם. אבל זה נפל שם, לא פגע בנו. עוד פעם פגע באריזונה. אריזונה, כל המכתש הענק שיש באריזונה, 17 קילומטר בור מהחתיכה שפגעה שם, זה הגודל של כל מנהטן. תארו לכם שהיא הייתה נופלת על מנהטן, כמה מאות או אלפי בניינים היו מתרסקים ברגע, ו-20 מיליון הרוגים, וכל העולם הלך ברגע. גם שהקדוש ברוך הוא שלח חתיכה לעולם הזה כדי להעיר את האנשים, תראו ממה אני מציל אתכם כל שנייה, הוא דאג לשלוח את זה למקומות שאף אחד לא נמצא שם. פעם אחת במדבר באריזונה, שאין שם שום נפש חיה, פעם אחת בסיביר. הרי רוב הסיכויים היה שזה ייפול במקומות שיושבים הרבה אנשים, פריס, לונדון, ישראל, אמריקה וכו', אפריקה, לא משנה, אבל זה פגע במקומות שאין אנשים, וזה אנשים לא מבינים. לא מבינים. כל 3 שניות נכנס אסטרואיד, מטאור לכדור הארץ. כל 3 שניות. נכנס. לפעמים אנשים מסתכלים בשמיים, רואים כוכב נופל. מה אומרים? Make a wish, כוכב נופל, כוכב נופל, אין כזה דבר כוכב נופל. מה זה הכוכב הזה? יש כדורים, יש כוכבים שכל הכוכב הוא קרח, כולו קרח, מהטמפרטורה שם היא כל כך נמוכה
שיש שם המון מים, וזה אף פעם לא היה מים. מהרגע שזה נברא, זה הכל גוש קרח. עכשיו, שהגוש קרח הזה, במסלול שלו, יש תקופות בשנה שהוא מתקרב קרוב לשמש. עכשיו שהוא התקרב קרוב לשמש יותר ממה שהוא רגיל, השמש יש בה חום של 15 מיליון מעלות צלזיוס. 15 מיליון מעלות. השמש זה כמו פרוג'קטור. עכשיו, פרוג'קטור חם ששמים אותו על גוש קרח. מה קורה לגוש קרח? יש נזילה מסיבית של מים מהקצה, כי הפרוג'קטור ממיס צד אחד, נכון? שיש לך כוכב שהוא פי אלף מכדור הארץ וכולו קרח. כולו קרח. והוא מגיע קרוב לשמש, והשמש זה 15 מיליון מעלות של אש. יש מיליונים של טונות, של גלונים, של מים נשפחים לחלל העולם. ועם האור של השמש זה נראה קו של אש בשמיים. אבל זה מים. אבל כמות אדירה של מים. זה היה מטביע את כל כדור הארץ אם זה היה נופל עלינו. רק זה רחוק. זה מתעדה בחלל האוויר מהאש של השמש. לכן זה נראה ככוכב נופל. צריכים לדעת, יש הרבה דברים באסטרונומיה, מי שלומד את זה, כתוב משמיים, כתוב מבשרי יחזה אלוה. דרך אחת להתאהב בקדוש ברוך הוא זה להסתכל על גוף האדם ומתאהבים בו איזה בריאה יצרת. דרך אחרת זה כתוב שאו מרום עיניכם וראו מי ברא אלה. תסתכל לשמיים, תתפעל, יא חביבי, אתה לא חמור. תסתכל, מיליארדים של כוכבים, כולם זזים באותו סיבוב, כולם באותו מהירות. כדור הארץ מסתובב 1,700 קילומטר לשעה. 1,700 קילומטר לשעה מהירות. זה מה שנותן לנו יום ולילה 24 שעות. אין זיוף של שנייה אחת אלפי שנה. אדם הלך קנה רולקס ב-$100,000. אם לפעמים כדור הארץ היה מתעייף, במקום 1,700 קילומטר לשעה, השעה הזאת הוא עשה 1,400. רצה לנוח קצת, מה יש? מה, כל החיים לרוץ? קצת אית. כל השעונים הלכו לפח. אתה לא יכול לסמוך על השעון. למה הקדוש ברוך הוא דאג שלעולם הכוכבים לא יזייפו בשנייה אחת? למה? כזה דבר ענק מסתובב בדיוק באותה מהירות על אלפית המילימטר? איך? איך אלפי שנים? מה הנקודה? אם אחד הכוכבים במערכת יזייף, כל הזמן שלנו ישתנה. אם לא נוכל לסמוך על הזמן, לא נוכל להיות יהודים. כל היהדות תתבטל. מה הקשר בין יהדות למהירות סיבוב כדור הארץ, או ירח, או השמש? מה הקשר? יש לנו ביהדות מצוות שתלויות בזמן. יש לנו מצוות קריאת שמע בבוקר. סוף זמן קריאת שמע, 8:33 בבוקר. זהו, עד 8:33 נגיד, פה בסאוט קרוליינה, הבנתי מהרב שזה 9 וכמה דקות. אבל אם עבר הזמן, איך אומרים? עבר זמנו, בטל קורבנו. עכשיו אם תגיד 100 פעמים קריאת שמע, כבר מאוחר. כי המצווה היא בבוקר, איך שאדם משכים בבוקר, יש לו את החיוב הזה של קריאת שמע, 3 שעות מזריחת החמה, 3 שעות זמניות, שזה שעות יהודיות. ועבר הזמן, עברה המצווה, הפסדת את השכר. אותו דבר בלילה. צאת הכוכבים, איך שנהיה לילה, אתה אומר שמה, אפילו בלי קשר לתפיית ערבית, יש מצווה מיוחדת מהתורה, בוקר וערב להגיד קריאת שמה. עכשיו, אם אנחנו לא נדע מתי הזמן, כי כל הזמן השמש והירח הם קצת נחים, הכדור הארץ קצת מזייף, אז אנחנו לא נוכל לסמוך על הזמנים, לא נדע אף פעם מתי לעשות שמה, מתי לא, ברית מילה, תינוק נולד 2 דקות לפני כניסת שבת, אבל אולי הכדור הארץ זייף היום, אולי באמת זה היה כן שבת, איך נדע השבוע הבא לעשות ברית? לא, אסור לעשות סתם ברית בשבת אם הוא נולד ביום אחר. אתה לא יכול, זה חילול שבת גמור. אם הוא נולד בשבת, מעלים אותו בשבת. אבל כיוון שהכדור הארץ לפעמים מזייף, לא נוכל לסמוך, אז אי אפשר להיות יהודי. כיוון שאי אפשר, הקדוש ברוך הוא דאג שאף פעם לא יהיה פיקשוש בזמן. אף פעם. ונאם, רק כמה שאדם יותר לומד, אז הוא אומר, בונו של עולם, איך בכלל יכולתי להטיל ספק ביהדות, בתורה, בגמרא? תראו את הדיסקים האלה, לא סתם עשינו 4 שעות סרט. זה הרבה השקעה, זה המון המון זמן, המון עבודה ועריכה ושעות סטודיו, תאמין לי, הרבה עוגמת נפש. למה? כי רוב האנשים בעולם אין להם בכלל מושג מה זה, לא מבינים מה זה. אומרים לך חז"ל, רבותיי, תראו, זה לא סתם. אתה רוצה להיות מוצלח, צריך, באנגלית יש מילה שאני אוהב אותה, קוראים לזה disciplined. disciplined, זאת אומרת, אדם שהוא בשליטה עצמית.
מתי צריך לנוח, מתי צריך לעבוד, מתי צריך לתת כסף, מתי צריך לחסוך כסף, יש לו שליטה על עצמו. הוא לא חמור, הוא לא אחד קופץ בראש, כולם רצים ימינה, גם הוא רץ ימינה. איך יודעים מתי דג הוא חי? שיש מיליונים של דגים עכשיו מתים מהנזילת נפט. שמעתי שזה עומד להגיע לפה כל רגע. לחופים פה, תתכוננו. כל מי שיש לו עסקים פה במים. אני אומר להם, אני מכין אותם, מכין להם תרופה למכה. שמעתי שזה הגיע כבר לפלורידה. אז לא נעצר אז. לא נעצר, הם לא יכולים לעצור את זה. עומד להיות כאן כל החופים שחורים מנפט. ואז חס וחלילה לא יהיה תיירות. טוב, תבואו אלינו למונס, ללמוד קצת תורה. אז נלמדו פה עוד יותר טוב. מה, צריך להגדיל את המקום הזה. בקיצור, יאללה. בקיצור, ככה זה עובד. שמעו טוב. אומרים לך חזל ככה. תראו, אז המילה הזאת שאני אומר, דיסציפלין, זה שאדם יש לו שליטה עצמית. הרמח"ל כותב דבר מאוד יפה. הוא כותב, הוא אומר ככה, יש שני סוגי אנשים. זה בחושך וזה בחושך. אז למה זה שני סוגי אנשים? אם זה בחושך וזה בחושך, אז למה הרמח"ל מונה אותם כשני סוגי אנשים? מה ההבדל ביניהם? רמח"ל זה רבי משה חיים לוצאטו, אחד מגדולי המקובלים בהיסטוריה, שכתב מיותר מ-100 ספרים, שהמפורסם ביותר מביניהם נקרא מסילת ישרים. זה ספר מוסר הכי חזק שנכתב אי פעם. וכל השיחות מוסר היום בעולם, רובם באות מהספר הזה, נקרא מסילת ישרים. אני פעם החזרתי קיבוצניק, פייטר מקיבוץ בית השיטה, בשבע דקות בתשובה, רק מה? עם עזרה של הספר הזה. לקחתי את האוטו לקרווש, והוא היה אחראי על כל אלה ששוטפים שם. הוא היה עוזר מנהל. אז האוטו נכנס לשטיפה 7 דקות, מהרגע שהוא נכנס עד שהוא יוצא. אז אני דיברתי עם איזה יהודי אחד, אמרתי לו, יש לי הלילה כאן הרצאה חיים אחר המוות. עם סרטים, עם הוכחות, עם אנשים שמתו וחזרו לחיים. אז בא לי הקיבוצניק הזה, עמוס קוראים לו, אומר לי, מה, אתה באמת מאמין בשטיות האלה? חיים, חיים אחרי המוות? מה, אז מי חזר משם? אז אמרתי לו, אני לא מאמין בזה. הוא אומר לי, אז אם אתה לא מאמין בזה, איך אתה נותן הרצאה? הוא מחייך. אמרתי לו, אני לא מאמין בזה, אני יודע שזה קיים. להאמין זה לא מספיק, צריך לדעת. אם לא הייתי יודע, לא הייתי נותן על זה דרשה. כי ידיעה זה ספק. מה אני אקח סיכון? אני יודע בוודאות שזה קיים. 30 מיליון איש חזרו משם. מה, באמת? התחלנו לדבר, ראיתי שהוא אינטליגנט, אבל הוא עובד, אין לו זמן בשבילי עכשיו. מה אמרתי? היה לי רעיון. אמרתי, יש לי פה מסילת ישרים. אלה האינטליגנטים, יש להם ראש חריף, רק מסכנים, גדלו בקיבוץ, הם לא ראו תורה. אמרתי לו, תגיד לי, אתה נראה לי אדם חריף, חכם. אתה תקרא את הספר הזה, זה ישנה את חייך. הוא מסתכל, אומר לי, מה זה? אני אומר לו, זה הרמח"ל, אחד מספרי המוסר הכי חזקים שנכתבו בהיסטוריה. תבין, למה אתה חי, מה תכלית החיים, מה זה יהדות. אומר, לא אכפת לי לעיין בזה. למחרת הוא מטלפן לי רועד בטלפון. רועד, הוא לא יכול, המילים לא יוצאות לו מהפה. תגיד, אתה מוכן לבוא לצאת הרצאה לחבר'ה שלי? אומר לי, אמרתי לו, כמה חבר'ה? אומר, 35 חבר'ה, כולם מהקיבוץ. וכולם גרים בבניין אחד במנהטן של 4 קומות, בבעלות איזה ישראלי אחד שגם הוא קיבוצניק. וכולם עובדים בקרושים שלו, במנהטן. היום כבר הקרושים האלה זצל, הלכו, זל, לא זצל, היו עובדים בשבת. אבל בכל מקרה, אז הוא אומר לי, כולם שם בבניין, כולם יבואו, כולם סקרנים לראות מי שוטף לי את המוח. אמרתי לו, אני מגיע, מתי? אומר, מחר. אומר, בסדר, אני בא. אני מגיע לשם, אני רואה, אתם מכירים את הדירות של מנהטן, איזה קטנות, חדר בגודל של קופסת נעליים. קירות בצבע סגול, אין כמעט אורות בחדר, כמה נורות קטנות בתקרה. יש לו ציפורים, טוקים שעפים בחדר, הכלוף פתוח, הציפור בא לי מימין, ציפור בא לי משמאל, ככה אני באמצע הרצאה, בא לי ציפור פתאום. וכולם, מבלי יוצא מן הכלל, בחורים, בחורות, יושבים אחד על השני, אין כיסאות, יש שם שתי ספות וכמה שרפרפים, אחד על השני, וזה קיבוצניק עם קוקו, שתי בחורות יושבות לו ככה. ככה הם באו להרצאה, עיקר, איך אומרים? לשרוף את הרב הזה ששוטף לו את הראש. בקיצור, הם כולם מעשנים חשיש גם. זה ההרצאה. אתה לא יכול לראות את הפרצוף שלהם. כל החדר השן, ציפורים מימין ומשמאל, עד הבוקר ויכוחים, עד דם. בסוף הוא קם, אומר, רבותיי, אני עד היום התגאיתי שאתם החברים שלי, מהצבא, מהקיבוץ.
בפעם הראשונה בחיי הבנתי הרגע איזה בושה גדולה לי שאתם הם חבריי. אינטליגנט כזה. בושה גדולה. ברגע זה אני מנתק איתכם את היחסים על המקום. ודווקא, כשתבינו, אני לא פוחד מהאמת, אני נוסע לישיבה, אני רוצה לדעת באמת מה זה יהדות. נסע לנתיבות עולם, לישיבת נתיבות עולם בבני ברק, כל הטייסי קרב, כל השחקנים, הזמרים. יש לו זקן ככה עד לפה. יום אחד אני מגיע לבקר אותו בישיבה. עכשיו אני מקפיד לא להיראות כרב. למה? אני בא לחילוני, אני לא רוצה להפחיד אותם. תראו אותי ככה, כובע, זקן, ישר הם בורחים, לא רוצים לשמוע בכלל. צריך לבוא אליהם, איך הם אומרים לי אחרי ההרצאות? בואי נה, דתי כמוך לא אכפת לי להיות. אני בתוכי צוחר, היית בא אליי שבת אחד, היית בורח מהחלון. דתי כמוך לא אכפת לי להיות. בקיצור, אז אני נכנס לישיבה, פתאום הוא רואה אותי, הוא צועק, מרוב התרגשות, כבוד הרב! כולם איזה 300 איש, ככה, מסתובבים. אז אחד אומר לו, זה הרב שלך, אתה ככה, וזה, זה הרב שלך. אז הוא התחיל ככה, וזה, בקיצור, הוא רוצה לקחת אותי לקיבוץ. אבא שלו אומר לי, על גופתי המתה אתה תיכנס לקיבוץ. אני אארגן את כל הפעילים, אנחנו נשכב בשין גימל. לא נתנו לי להיכנס. היום אבא שלו גם כן רב. כל זה מהמסילת ישרים. בקיצור, כותב הרמח"ל, יש שני סוגי אנשים בחושר. עוד מעט נסיים, עוד כמה דקות. אז הוא אומר, מה ההבדל ביניהם? שאחד גילה שהוא בחושך. זהו, זה כל ההבדל. נו, אז מה? זה שגילה שהוא בחושך, עכשיו יכול להתמודד עם הבעיה שלו. יש סיכוי שהוא ינצל. זה שלא גילה שהוא בחושך, הוא לא יודע במה להילחם. אחד שחולה במחלה, הוא לא יודע. אז הוא לא ילך לטיפולים, אז זה מתפתח, זה גודל עד שכבר אין תרופה, מאוחר מדי. עכשיו אני שואל אתכם, אדם שניים שחולים במחלה, שניהם גילו את זה, אחד גילה את זה היום, השני עדיין לא יודע. שניהם נוסעים במכונית שלהם לשחק גולף. זה שלא מכיר שיש לו את המחלה, מעשן סיגר, שם מוזיקה, מבסוט, והשני מיואש, מדוכא. לכאורה, שמסתכלים בהם, מה אומרים? זה יותר בר מזל. תראה, צוחק, שר, מעשן סיגר, מבסוט. תראה, ההוא מדוכא, מסכן. באמת, מי יותר בר מזל? המדוכא. נכון, עוד מעט יעבור לו הדיכיון, והוא יתחיל להתמודד עם הבעיה. המדוכא אולי בעוד שנה יהיה איתנו. אולי כן, אולי לא. חשבונות שמיים מי יבין. אבל ההוא בטוח לא יהיה איתנו. למה? כי ההוא ברגע שיתברר לו על המחלה כבר יהיה מאוחר מדי. וזה אנחנו, רבותיי, כולנו חולים במחלת נפש שנקרא מחלה רוחנית. אם זה קמצנות, אם זה עצלות, אם זה כעס, אם זה קנאה, אם זה תאוות נשים, אם זה תאוות ממון, אם זה כל תאוות שקר, תאוות הבלוף, הצגה, גאווה, כל אחד מאיתנו. אין אדם נקי, אין. בגלל זה נולדנו, בגלל זה באנו לעולם. קחו שלושה ילדים קטנים, כל אחד בן שנתיים. כן. קחו שקית ביגלה. תנו לכל אחד מהילדים שקית ביגלה. שלושה ילדים בן שנתיים, הם עוד לא מבינים על החיים כלום. לא יודעים מה זה עול הפרנסה, כמה קשה להביא את הכסף. הם לא מבינים בזה, הם לא, אין להם דאגות. חייכים כל היום, שמחים בשכונה, כדורגל בועטים קצת. בן שנתיים. אתה נותן להם שקית ביגלה, ואתה בא לראשון, אומר לו, תן לי אחד. גו, גו ווי, לא רוצה. מה? תן אחד. נתתי לך, רגע, נתתי לך שקית שלמה. תן אחד. אם לקחת לו אחד בכוח, הוא מזנק על הרצפה, משתולל, מסתובב, קורע את הבגדים, צורח באמצע הכביש, תקום, לא רוצה, give it back. מה? נתתי לך 1,000, אתה לא רוצה לתת לי אחד? לא מוכן. בא לשני, נותן לו שקית ביגלה, הוא נותן לך אחד ככה בחוסר חשק. תן עוד אחד, עוד אחד, one more, נותן לך. את השלישי, אמרת איתו. אתה בא לשלישי, אומר לו, תן לי אחד, נותן לך. תן עוד אחד, נותן לך. פתאום לוקח איזה שניים, שלוש, נותן לך את כל השקית. איך זה? מה קרה פה? הרי כל אחד מהשלושה ילדים האלה עוד לא מבין מה זה להיות קמצן, ועוד לא מבין מה זה פרנסה, ועוד לא מבין. אולי יש עוד מיליון שקי ביגלה בארון. יכול לתת לו כמה שהוא רוצה, מה הוא בוכה, מה הוא משתולל על אחד. צריכים להבין מה קורה פה.
זה נקרא להתבונן על החיים, ללמוד לא רק מה שכתוב בספרים, לראות את זה בעיניים. הראשון מת לא מזמן, בחיים הקודמים שלו, קמצן, מת על דולר. סופר את הקווטר עם כמה יש לו בקופה כל יום. יש לו מיליונים, על קווטר הוא מתקמצן. שהוא מת, יכול להיות שהוא שמר שבת, יכול להיות שעשה מצוות, אבל הוא כל כך חולה במחלת הקמצנות, שזה אחד מהמחלות נפש הכי קשות שיש לאדם. הכי מסכן מי שקמצן. זה אחד האנשים הכי אומללים בעולם. הם כל הזמן סובלים, כי האדם חייב להוציא כל הזמן כסף. אין רגע שהוא מפסיק לסבול. הילדה שלו צריכה 20 דולר לטיול, לאוטובוס, לספר. לא משנה שהוא עכשיו הרוויח 100 מיליון דולר השנה. הוא בוכה על ה-20 דולר כי הוא חולה נפש. אז אדם כזה... אדם כזה, זה עכשיו מת, גלגלו אותו מחדש עם אותה בעיה. מתת קמצן, שמו את הנשמה שלך בגוף חדש של תינוק, ואתה גודל קמצן. מתת בינוני, נולדת בינוני. מתת לארג', חלק, כספים, צדקות, כל אני שבא, כך מותק, תהיה בריא, השם ברך אותך, נולדת לארג', למה? מה שכבר תיקנת בחיים הקודמים שלך, אתה לא צריך לחזור על הניסיון. עברת, קיבלת וי. בלארג'יות, בלהיות נדיב, השם כבר סימן אותך בסדר. לכן הוא צריך, הוא עכשיו מגלגל אותך בעניינים של למשל גאווה. נגיד שאתה גאוותן, אבל אתה לארג', אתה מפזר צדקות בלי חשבון. אז אתה נולד עם רצון לתת, ואין לך שום פחד לתת. אתה נותן, תבוא, אל תתבייש, תבוא, אני אתן לך עוד, אני אעזור לך, תהיה רגוע. אבל אתה עכשיו עם אותה בעיה שהייתה לך, היית גאפתן, נולדת גאפתן. מה שתיקנת, אין לך יותר. לכן רואים לפעמים נשים חילוניות, אמנם זה נדיר, אבל לפעמים רואים נשים חילוניות שהן לא מבליטות את הגוף שלהן. תלבשות צנוע, סמלה יחסית סגור, יחסית, הן לא יודעות בדיוק הלכות, אבל יחסית אין לה עניין ללכת ערומה ברחוב. אבל לעומתה, על כל אחת כזאת יש 99, שכל היום עסוקות באיך ללכת פרובוקטי ברחוב. למה? כל אחת שנפטרה פרוצה בלבוש, אז הולידו אותה עם אותה תאווה. כבר מגיל קטן, היא מתחילה להסתכל במראה, רוצה את האיפור של אמא, כי ככה היא נפטרה. אז עכשיו יש לה את אותה תאווה, אבל השנייה הייתה אישה צנועה, אז היא נולדה, אין לה תאוות פריצות. זאת אומרת, מה שהיית, נהיית. היית כעסן, נולדת כעסן. ילד אחד בן שנה, אתה רק לוגע לו באיזה צעצוע, צועק, זורק דברים, מכוניות, יכול להרוג אותך. והשני יושב ככה בפינה, והוא לא מתעצבן. הוא לא מתעצבן, אי אפשר לעצבן אותו. כי ככה אנשים נפטרו, ככה זה עובד. כל העניין של הבחירה החופשית עובד, בזה נסיים, עובד כמו GPS. אתם יודעים מה זה GPS, לא? לא. Navigator. בקיצור, ה-GPS עובד ככה. יש אדם בגיל 20, יש אדם מציעים לו עכשיו שני שידוכים. יש לו את מרים ויש לו את שרה. מרים לא כל כך יפה, בינונית, לא מכוערת, אבל לא משהו מיוחד. גם אבא שלה לא כל כך עשיר, אבל היא הכי צדיקה בבית ספר. תהילים, צניעות, חסד, עזרה לזולת, תפילה, אמונה חזקה, הכל יש לה. אין לה, נולדה לא כל כך יפה, וגם אין לה אבא עשיר. אבא שכיר, עובד, מרוויח בחושי פרנסה, זהו. לעומתה, שרה, יפהפייה, אבא מיליונר, גורני שתירת שמיים, כל היום רוצה טיולים, ללכת, חסה כעניינים, קח אותי ביחטה, קח אותי למול, בוא נלך למסעדה הזאת, נלך לקולנוע, תביא כטלוויזיה יותר גדולה, תקנה לי יעלומים, תקח לי, למה לא הבאת לי פרחים? זו שרה. זו מרים, זו שרה. רוב בני האדם שבאים לניסיון הזה בגיל 20, מציעים לו שני בחורות. על מי האנשים ילכו בטיפשותם? הולכים על שרה, לא הולכים על מרים. עכשיו שימו לב מה קורה פה עכשיו. אותו יום, באותו שבוע שהם צריכים להגיד לשטחן את מי הם בוחרים, שני הבחורות מעוניינות בו, הוא צריך לתת החלטה. אומר, אני הולך עם שרה או אני הולך עם מרים. אם הוא בוחר בשרה, בעוד 60 שנה, הנה בוא נקפוץ עכשיו 60 שנה קדימה בסרט, אני אסביר לכם בדיוק איפה הוא עומד. יש לו עכשיו בנים,
ויש לו נכדים, יש לו נגיד שלושה ילדים, כולם עגיל באוזן, שניים מהם קעקועים, אחד מהשלושה הוא גיי באיזה מקום, עובד ברמן, אחר כך יש לו נכדים, השם ירחם, זה נשוי עם גויה, אז יש לו כבר שני ילדים גויים, יש להם הרבה כסף, הם עושים ביזנס, הכל בסדר, נוסעים קצת לטיולים, הכל, אחרי כמה שנים יש גירושים מכוערים, בתי משפט, העורכי דין מצצו להם את הדם, עוגמת נפש, מחלות, בעיות, זה החיים שלו על שנייה, שנייה של בחירה לא נכונה, לא דקה, שנייה, הוא חושב, אני הולך עם זאת. בזה נגזר עכשיו כל העוגמת נפש שתהיה לו. הילד הזה והילד השני, וזה יש לו בויפרנד, וזה התחתן עם קריסטין, וכל העוגמת נפש, והוא שרוף מבפנים. שנייה אחת, שקר החן והבל היופי. לעומת זאת, אם היה בוחר במרים, קום, פדלה, מה אתה יושן? יאללה, לך תלמד תורה, תביא, תלמד אותי קצת, נמאס לי, אני רוצה לדעת על הכל. שולחת אותו, הוא מתחיל ללמוד תורה, הוא מקבל את היופי של התורה, בסוף הוא אומר, את יודעת מה, אני אברך, אני אלך ללמד, לומד כמה שנים, נהיה רב, פותח קהילה, יש לו עשרות תלמידים, אחר כך עוברים עוד 20 שנה, נהיה לו אלפי תלמידים, כתב ספרים, נהיה שמו מפורסם בכל העולם, יש לו 10 בנים צדיקים, יש לו נכדים, כולם כיפות, כולם צדיקים, הקים שושלת לתפארת, על שנייה אחת של בחירה. ככה זה עובד, רבותיי, שתבינו. כל בחירה שאתה עושה עכשיו, בעוד דקה, מחר בבוקר, היא לא בחירה שמשפיעה עליך לדקה. היא משפיעה על הנצח נצחים שלך ושל כל השושלת שלך. זה כמו בקזינו, הוצאת קלף אחד מהחבילה, לעולם הסדר כבר לא יהיה אותו דבר. כל מה שיקבלו כולם משתנה. זה משפיע על הכל, על כל העולם. זה לא רק עליך משפיע. הסיני שלך לא שילם לך רנט, לא יכולת לשלם לבנק בזמן את המשכנתה, נהרס לך הקרדיט, בגלל זה לא יכולת לקנות בניין ברבע מחיר, בגלל זה פשטת הרגל, אשתך התגרשה ממך, הילדים שלך התדרדרו ברחובות ניוסה מסוממים, ילד שלך רצח מישהו, על מה? על זה שהסיני לא נתן לך צ'ק בזמן. זה הכל תגובת שרשרת, זה נקרא אפקט הפרפר. פרפר מזיז את הכנפיים, זה משפיע על כל העולם, המדענים מוכיחים את זה. איך זה עובד? עכשיו אתה נוסע במכונית שלך מסאוט קרוליינה לניו יורק. הגעת אחרי 12 שעות לכניסה לניו יורק, אומר לך אקזיט, לא יודע מה, אקזיט 20. לרגע לא שמת לב, התרשלת, פספסת את האקזיט. מה קרה ב-GPS? כל העתיד השתנה, ריקלקולייט. הכל השתנה. אין שום דבר שנשאר אותו דבר במסך. אפילו לא רחוב אחד. זה הכל הבהתליה, זה הכל תלוי בשני. אם עכשיו פספסתי את ההזדמנות, אין יותר, הלך. עבר זמנו, בטל קורבנו. עכשיו, יכול להיות שהאקזיט הבא זה עוד 17 קילומטר. בינתיים יש טראפיק, מי יודע שם תאונה, כביש חסום 4 שעות. עד שכבר אני אגיע, כבר פספסתי את הפגישה. הבן אדם עם היעלומים כבר חזר לאירופה, אין לו סבלנות בשבילי. יכול להיות שאני חס ושלום 60 שנה אסבול, על פיקשוש קטן, זה מה שנקרא בחירה. זה לא דבר, אנשים לא מבינים, חושבים שזה צחוק. אתה בוחר היום חלל שבת, אחר כך אתה בא לרב עוד 10 שנים, הבן שלי עם גויה, אני אתן לך מרצדס, תציל לי אותו. טיפש. אתה הרסת אותו, מה אתה בא עכשיו לרב שיציל אותו? מה, הוא סופרמן? אתה בחרת על חלל שבת, היה לך טלוויזיה עם כל הגויות האלה של סאוט קרוליינה כל היום, עם הביקיני שלהם אצלך בסלון בשבת, אחר כך הילד שלך הלך ונהיה חבר של אחת מהם והתחתן איתם, ואחר כך אתה אומר, הרב, אני אתן לך מרצדס, מה זה פה? זה בשביל זה באת לעולם? אתה השם, אם אין אני לי מי לי, אם אתה לא תדאג לילדים שלך, מי ידאג להם? אמרתי לכם את זה בהרצאה הראשונה, אתמול בלילה. תדעו דבר אחד, פעם, בדור הקודם, בדור של אבא שלי, ואולי אפילו סבתא שלי, אפשר היה לבחור להיות חילוני ועוד איכשהו בעולם הזה להישאר נורמלי קצת. זאת אומרת, אתה עוד עדיין תהיה נשוי, כי החילונים היה להם אחוז גירושים קטן לפני 50 שנה, לא כמו היום כולם מתגרשים. אז היה עדיין, איך אומרים, כבוד, אפילו חילונית התלבשה כמו בן אדם, העולם היה אחר. אז לא כל כך הרגישו את ההפסד המיידי, כי שחרדי וחילוני לא היה הבדל גדול יחסית. אבל היום זה כבר, איך אומרים, זה כמו בין להשוות בין אדם לקוף מבחינת ההבדלים. זה כבר חי כמו גוי גמור. אוכל הכל, עושה הכל, עושה מה שבא לו, הכל לפי התאוות שלו, העיקר כסף וכבוד
ונשים וסמים ושטויות. והשני חי לפי הספר, אין מה להשוות יותר, זה כבר עולם אחר לגמרי. ויש לזה השלכות כואבות מאוד. היום מי שרוצה להציל את הילדים שלו, בלי קשר לדעת, גם אם היית מוכיח ב100% שהתורה היא שקר חס ושלום, לא מהשם, סתם מישהו כתב את זה, האדם בשם משה המציא את זה, לא מהשם, רק כשאתה רואה את התוצאות של החינוך התורני לעומת החינוך החילוני, רק על זה היית צריך להיות חרדי היום. בלי קשר לאמת, אין עולם הבא, אין אמת, אין כלום. רק מהתוצאות בסטטיסטיקה, הילדים הולכים לתלמוד תורה, 1 ל-1,000 נהיה מסומם. נכנסים בית ספר חילוני, 1 ל-1,000 לא מסומם. נכנסים לישיבה, 1 ל-1,000 מכה את אבא שלו. נכנסים לפאבליק סקול, 1 ל-1,000 לא מכה אותו, או לא מגדף אותו ומקלל אותו. מובן מה קורה כאן? אז זה כבר לא קשור לדעת. זה כבר לא קשור לדעת. מה, אתה רוצה שיהיה לך ילדים נורמליים או לא? שיהיו נורמליים בראש? שיוכלו להקים משפחה? אחד אמר לי פה אתמול, הבן שלו קם ב-12 מינימום כל יום. אומר, מה יש לעשות? אין לי מה לעשות. חסתי עליו, לא רציתי לייאש אותו. הייתי כמעט אומר לו, מה זה, מה יש לך לעשות? אתה גרמת לזה. נתת לו כסף, מכונית, גיל 16, 17, בא לך עם הגיל, הכל בסדר. עוד מעט הוא יביא לך לליל הסדר את קריסטין, גם זה תגיד מה יש לעשות. מתי תתעורר שיהיו לך נכדים גויים, שתצטרך ללכת בקריסמאוס, לשבת איתם מול הצלבים שלהם בבית, שיהיה איזה חתונה או איזה ברית, הם יבואו ישבו אצלך בבית. נישואי התערובת היום נהיו קטסטרופה, יש מדינות שזה כבר 80%. 80% בספרד, בצרפת, בארצות הברית, 70% כבר. נישואי תערובת. בישראל נישואי תערובת. 60,000 ישראליות נשואות לערבים בישראל. ידעתם את זה? 60,000. רובם מעדות המזרח. היית חושב? לא, אשכנזים, הם לא גדלו עם הערבים, הם לא כל כך מכירים אותם. מרוקאיות? מרוקאיות נשואות לערבים בכפרים? לכו ללב לאחים, תראו את הסטטיסטיקות שלהם, תפקו. בא פעיל של לב לאחים למון סעירה סרט, יומיים לא ישנתי, לא יכולתי לאכול, לא יכולתי יומיים ללכת לשירותים מרוב עצבים. כשאדם עצבני אין לו יציאות. ממה שרק ראיתי שם זה, איך אומרים, טיפה בים. ולוקחים חיילים, סיירת מטכ"ל לשעבר, כל מיני בעלי תשובה, באמצע הלילה לחלץ אותם מהכפרים. יש פעיל אחד של ערכים, יום אחד שולחים לו בן אדם לשבת, הוא רואה אחד שחום, הוא לא יודע מי זה. אז הוא מגיע לשבת, והוא נכנס אצלו בבית, בליל שבת, הוא מבקש מהילד של הפעיל הזה של הערכים, להשאיר לו לך דודי. הוא אומר לו, תשאיר את השיר הזה עוד פעם ששרתם. אז הוא שר עוד פעם. אחרי 5 דקות אומר לילד, אכפת לך לשיר את זה עוד פעם? אז הילד שר שוב. אחר כך אומר לו, 10 פעמים אמר לו, תשאיר עוד פעם, תשאיר עוד פעם. התחילו לחשוב שהוא משוגע. מה זה? הבעל תשובה הזה לא נורמלי. 10 פעמים לך דודי? טוב. למחרת כל השבת, הכל בסדר. מוצאי שבת הוא עומד לעזוב. שואל אותו הפעיל ערכים, תראה, אתה כל השבת אצלי, התביישתי לשאול אותך איך קוראים לך. עכשיו אתה הולך, תגיד לפחות איך השם שלך, שנדע מי היה אצלנו. אומר לו, קוראים לי מחמוד אבדול ראוף. אומר לו, הוא מסתכל, פתאום הוא אמר את זה גם במבטא ערבי, שאמרת מחמוד, הוא פתאום מזדעזע, וזה היה בתקופה שהיו מפוצצים אוטובוסים החמאס כל יום. אומר לו, כן, אז למה רצית לבוא אליי לשבת? אומר לו, אל תדאג, אל תדאג, אני כבר בתהליכי גיור, לא, אני בעצם כבר יהודי, התחיל לגמגם וזה. אז הוא אומר לו, תשמע, תראה, אני אספר לך את הסיפור שלי. אני הייתי בלימודי אסלאם בכפר. יום אחד אמרו שיש מצווה לגנוב מהיהודים, ואני למדתי את הקוראן טוב טוב. אמרתי שם לקאדי, זה לא נכון, איפה זה כתוב בקוראן? לא כתוב שיש מצווה לגנוב מיהודים. אמר לי, כתוב. אמרתי לו, איפה? התחילו לקלל אותי, אז בגלל שאני ילפתי אותו, בגלל שהוא שקרן, לא כתוב כסדר הקוראן, אז זרקו אותי מהמסגד. כשכבר הגעתי הביתה, אבא שלי שבר לי את כל העצמות עם איזה ברזל שהיה שם, וזרק אותי מהבית ואמר לי, אתה לא בן שלי יותר. אז אני התגלגלתי ברחובות, מצאתי עבודה בכיכר אתרים בתל אביב, עבדתי באיזה מסעדה. אחר כך פיתרו אותי משם, אז מצאתי עבודה אצל חסידים. יום אחד החסידים האלה אמרו, מחר הביזנס סגור.
אמרתי להם, מה יש מחר? אמרו יום כיפור, אנחנו כולם בבית הכנסת. אמרתי להם, אני רוצה לבוא לראות מה זה, אכפת לכם? אמרו, אתה יכול לעמוד בחוץ לראות. אומר, עמדתי ליד הבית הכנסת, ראיתי כולם עם תליתות, החלטתי, אני חייב להיות יהודי. עכשיו אני החלטתי להיות יהודי. התקשרתי לאמא שלי, אמרתי לה, אני חייב להיפגש איתך, יש לי משהו חשוב שאני חייב לדבר איתך. הגעתי בצהריים בכפר, אמא שלי הכניסה אותי בשקט לבית, אמרתי לה שאני רוצה להתגייר, היא התחילה לפקוט. היא אמרה לי, יא איבדי, אתה לא צריך להתגייר, אתה יהודי. אמרתי לה, איך אני יהודי? אמרה, אתה וכל האחים שלך יהודים כי אני יהודיה. אמר לה, את יהודיה? איך את יהודיה? אמרת, בוא תראה את המשפחה שלי. הלכה, הביאה תמונה בשחור לבן, כל המשפחה שלה עומדים ליד קבר של צדיק, כולם, כולם זקנים, כובעים, תרבושים, כולם. אומר לה, אז איך זה לא אמרת לנו אף פעם שאת יהודיה? היא אמרה, לא רציתי לסבך לכם את החיים. אבל אבא שלך אף פעם לא אהב אותך בגלל שאתה דומה למשפחה שלי, אתה נראה יהודי, האחים שלך כולם נראים ערבים, דומים לאבא, אבל אתה דומה לנו, לכן הוא לא אהב אותך גם ככה. לך, אתה לא צריך להתגייר, קח איתך את התמונה, זו הוכחה שאנחנו יהודים. אומר לו הפעיל ערכי, מה אתה אומר, איזה סיפור? אומר לו הערבי, בוא אני אראה לך את התמונה. שולף לו את התמונה, הוא מסתכל היהודי, פעיל ערכי, מסתכל בתמונה, חשכו עיניו. מה הוא רואה? הם עומדים ליד הקבר של חכם רבי שלמה אלקבץ, זה שכתב את השיר לך דודי לפני 500 שנה בצפת. הוא אומר לילד, תשיר עוד פעם, תשיר 10 פעמים, תשיר לך דודי, זה הסבא שלו כתב את זה. שומעים מה זה? מי יודע אם הוא לא הגיע איזה ניצות שבא ממנו, תראו מה זה השגחה של העולם. והבן אדם יהודי והוא לא יודע, ויש לו תשעה אחים, אז הולך לפי האמא, יש לו תשעה אחים פעילי חמאס, כולם יהודים, שומעים? תשעה אחים הולכים לעשות פיגועים וזה, יהודים כולם. ויש כאלה אלפים בכפרים שהם יהודים, והם הרבה מהם לא יודעים. האימהות יהודיות שמדברות ערבית, לקחו אותם לפני שהם נולדו, וממררים להם את החיים, זה מה שקורה היום. וכל זה על מה שחיו, איך אומרים? על תורתי, תורתי עזבו. עזבנו את התורה של השם, עזבנו את התורה של השם. רק אני אסיים בדבר אחד. רגע, פליז, סבלנות. אוקיי, אני עכשיו אתן כמה זמן? אוקיי, רק רגע. אוקיי, שנייה. לא תדבר, זה לא טוב. אוקיי, בבקשה, נכנעתי לך. אני רוצה לדעת, זה אותו יהודי כמו יהודי מאמא ואבא? 100%. מאה אחוז. אבל אבא ערבי. אבל האמא יהודייה. הדת הולך רק לפי האמא. זה אותו מוזנן, לפי האמא. בסדר, אבל אני אמא שלי ואבא שלי יהודים. כן. אני אותו יהודי כמו אותו דבר, כן. הנשמה היהודית נכנסה. כן. חיים, אני אסביר לך איך זה עובד. תראה, כשהקדוש ברוך הוא מחליט איזה נשמה לגלגל בתינוק, הוא בודק דבר ראשון מי האמא של התינוק. אם האמא יהודיה, מכניס נשמה יהודית. אם האמא גויה, מכניס נשמה של גוי. יכול להיות שהאבא הוא לא יהודי, אבל האמא קובעת איזה נשמה תיכנס בתינוק. הבנת? אוקיי, עכשיו אומרת התורה ככה, תראו, איוולת אדם תסלף דרכו ועל השם יזעף ליבו. איוולת, השטות, הטיפשות של האדם תסלף דרכו. עזב את התורה, נהיה היפי, נהיה גנגסטר, נהיה עבריין, נהיה שחקן סרטים מלוכלכים, כל אחד והשטויות שלו. ובסוף שבאה לו המחלה והמכות והצרות והגירושין והעוגמת נפש, מה הוא אומר? איפה השם? אתם גם כן כל הזמן השם, השם, השם. מה השם עשה לי? תראה מה עשה לי, תראה איזה צדק זה, זה מגיע לי. מה? אם לך זה לא מגיע, אז למי זה מגיע? למי זה מגיע אם לך זה לא מגיע? עשית את כל העבירות נגד השם, בסוף אתה בא להתלונן שזה לא צודק? זה מה שקורה לנו. אנחנו כל הזמן עסוקים, לא מגיע לי, זה לא פייר. למה השם ככה עשה לי? למה? מה? חביבי, אם אני אראה לך את עצמך יום אחד, איך אתה חי, לעומת הוראות היצרן, אתה לא תדע איפה להתחבא. רבותיי, צריכים להבין, העונש העיקרי בעולם הבא הוא הבושה. זה העונש הכי גרוע שיש, זה יותר גרוע מהגיהנום ומכל שאר העונשים שיש.
הבושה שמגיעים לפני מלך מלכי המלכים היא נוראה. יש אדם עמד לעשות עבירה, לקח איזה גויה למלון, עומד לעשות איתה עכשיו עבירה, איך שהוא נכנס, נכנסה לו הספן אישית לנקות. אז כמו סתם, היא גויה, אדיוס, אז עכשיו הוא לא נעים לו מנה. אז מה הוא אומר? תראי, אני באתי לחפש את המפתחות. כי לא נעים לו, היא רואה אותו יהודי עם כיפה, הוא בא עכשיו לעשות עבירה עם גויה במלון, אז הגויה ראתה אותו, אז לא נעים לו. אז מה הוא אומר? I'm looking for my key, where is my key? מהבושה. אז היא אומרת לו, אין כאן קי, יאללה לך. אחרי שבוע הוא בא לעשות עבירה באותו מקום, מה הוא רואה? ילד בן שנתיים. ילד בן שנתיים. הילד הזה אומר לו, ילד, מה אתה עושה פה? אומר, ההורים שלי שכחו אותי פה, אני מחכה שיחזרו. אומר לו, מה, צא, קח סוכריה, קח $10, לך תקנה לך גלידה. לא רוצה, אני מחכה פה עד שאמא שלי תבוא. דוחף אותו, הילד בוכה, צועק. אז הוא אומר לאישה, מה, אני לא יכול לעשות את החבירה ליד הילד? אפילו שהוא בן שנתיים. אז הוא אומר לה, טוב, בואי נלך נחזור שבוע הבא. חוזר שבוע הבא, מה הוא רואה במלון? כלב. כלב יושב ככה על המיטה, איזה כלב עם עיניים כאלה, נועץ בו עיניים. הוא מנסה לדחוף את הכלב החוצה מהחדר, הכלב מקבל קריזה. אז הוא אומר לה, מה, תראי איזה bad luck. הכלב לא, אני לא יכול, אז היא אומרת לו, מה אכפת לך מהכלב? יאללה, נו, הבאת אותי עד לפה 3 פעמים. הוא אומר לה, גברת, אני לא יכול מסוגל ליד הכלב הזה עכשיו לעשות עבירה. לא עבירה, הוא לא חושב עבירה. אני לא יכול לעשות מעשה לידו. זה המעשה, זה המשל. מה הנמשל? אחרי 120 שנה, רבותיי, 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 בואו נתעורר אחת לתמיד, לפני שנפספס את הרכבת, don't miss the train. אחרי 120 שנה, אדם עומד לפני הקדוש ברוך הוא, שנה משפט בשמיים. את הכל יביא השם במשפט, לפניו יכרעו כל יורדי עפר. שומעים? הזוהר אומר, אין נשמתו של האדם יוצאת עד שמתגלית לו אור השכינה. מתוך השתוקקותו לאור השכינה, נשמתו יוצאת. ואחר כך, אם צדיק הוא, זוכה ונשמתו נקשרת באותו האור של השכינה. ואם רשע הוא, מסתלק לו האור ונשמתו מתאבלת על גופו וכו' וכו'. בקיצור, האדם עומד לפני הקדוש ברוך הוא אחרי 120 שנה, הקדוש ברוך הוא מראה לו את אותו יום שהוא בא למלון. שבוע ראשון הוא בא למלון, ראה שם גויה, התבייש ממנה, ברח. שבוע שני ראה ילד בן שנתיים, ברח. שבוע שלישי ראה כלב במלון, התבייש לעשות עבירה עם הפרוצה שלו ליד הכלב, התבייש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בני היקר, 70 שנה אני מאכיל אותך, כל מה שיש לך ממני, הצלתי אותך מ-FBI, ממשטרות, מצרות, מכל מיני פושעים, משכנים, מבעיות, מה לא? כל דקה עשיתי לך מיליארד ניסים בגופך, רק שתוכל לתפקד והכל. כל מה שנתתי לך, עמדת לעשות עבירה, מכלב התביישת, ועליי אתה מצפצף. מול הכלב לא יכולת לעשות, התביישת. מה איתי? מה עם זה שכתוב עין רואה ואוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים? איקס, שמת על התורה שלי? איפה נתחבא מהבושה? ראיתם פעם קרב אגרוף? שני כושים מרביצים אחד לשני, אחד נופל. בדרך כלל ככה זה נגמר. מה תמיד, תמיד, זה שנופל מיד עושה? איך שהשופט גמר לספור עד 10? יפה, אשריך, פיקח. מנסה לקום, מה אתה קם? כבר הפסדת, תשכב, תנוח, שיבוא הרופאים, קחו אותך לבית חולים. לא. הוא מושך בחבלים בכל כוחו, כולו מנופח, זעזוע מוח, עמוד השדרה כואב, עומד, ומה עושה אל הקהל? ככה. לא הובסתי. I'm still standing. עושה ככה לקהל. מה כל כך דחוף? כבוד שלו, כבוד. האדם מוכן לסבול את כל הכאב הפיזי, אפילו למות עוד שעה בבית חולים, כדי למנוע דקה אחת של בושה. זה הורג אותו הבושה, הוא לא יכול לקבל את זה. ובשמיים זה כל הזמן הבושה הזאת. אין סוף של בושה על המעשים שלנו בעולם הזה.
על כמה תענוגות מדומים, חוף הים, רמי פורטגויים, הולך עם הגויות, עושה עבירות, חושב אף אחד לא רואה, אשתי טיפשי בבית. בסוף הכל יראו, אשתך תראה מי היית. תראה בדיוק מה עשית, תראה את כל הצ'יזבטים שלך, את כל הסיפורים שלך, סוף האמת להתגלות, אתה לא יכול לברוח מזה. כולם יראו מי אתה. הרב יראה שאמרת לו, אתה לא בא למניין, ובעצם כבר בילפת אותו, והיית פה, והיית שם. הכל יראו. לא סתם כתוב מדבר שקר תרחק, לא משתלם. בסוף אתה מפסיד בגדול. רק מה, אנשים לא רואים את האמת, בגלל שהקדוש ברוך הוא מבלבל את זה בכוונה, כדי לא להרוס את הבחירה. אם הכל היה ברור, אם כל מי שהיה רוצח על המקום היה מת, וכל מי שהיה גנב על המקום מפסיד כפול, אז אף אחד לא היה פושע. ואם כל מי שהיה נותן צדקה על המקום מקבל כפול, אז מי לא היה נותן? גם הנאצים היו באים לתת צדקה פה בישיבה. כל יום מכפילים את הכסף. מה? זה לא ניסיון, זה לא בחירה. מה אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם? והיה אחר הדברים האלה והאלוקים ניסה את אברהם. אתה רואה שכל החיים זה ניסיון. אחרי שהוא עמד בניסיון, הוא אמר לו, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מה אומר שלמה המלך? אתם יודעים מה זה להיות ירא אלוקים? זה המדרגה הכי גבוהה. יש אנשים שחיים בדמיונות, והם אומרים לרבנים, אל תהיה מפחיד, אל תהיה יותר מדי קיצוני. תהיה רך, רך, תהיה נחמד, דבר דברים יפים שכולם ייהנו, גם יבואו יותר. מה אני אעשה ש60-70% מהתורה זה יראת השם? מה כתוב בתורה? לאהבה ולהיראה את השם. למען תירא את השם אלוקיך. את השם אלוקיך תירא, ואת מצוותיו שמור. כמעט ואין עמוד בתורה שאין יראת השם. מה כתב החכם באדם? האיש הכי חכם שחי פה אי פעם, שלמה המלך. אשרי אדם מפחד תמיד. מה עדיף להיות? אהבל שחי בדמיונות וחושב שהכל בסדר, עזוב אותי רבי, תן ליהנות מהחיים, תהיה כמו הרב ההוא בבית כנסת ההוא, אף פעם הוא לא אומר מוסר, טוב מאוד, אני בא, מרגיש טוב, אבל בינתיים הסרטן שלו הרוחני גודל מרגע לרגע, ויום אחד הוא יצטרך לטפל בזה. מה עדיף, לחיות בדמיונות, או עדיף אחד שבא נותן לך את הפצצות לפנים עכשיו, שעוד אפשר לתקן שהגידול קטן? מה עדיף? רופא אמיתי שאומר לך מה מצבך, או רופא מדומה שאומר לך, אחי, אל תדאג, תשלם טוב, תן לי תרומה יפה לבית חולים, ואתה מרגיש מצוין. Don't worry, מצבך טוב. מה אתם חיים בדמיונות? אתם אנשי אמת או שאתם אנשי שקר? את זה אתם צריכים להחליט. אם אתם אנשי אמת, שווה לכם להתקרב לתורה. אם אתם אנשי שקר, אז מה? אז כל דבר אתם תסלפו. כל דבר תגידו, זה מגזים, זה מפחיד, זה פנאט. זה יותר מדי, אבל אני קורא לכם הכל מהנייר. מישהו פה שמע איזה פסוק שאמרתי שהוא לא מופיע בתורה? הכל מהתורה, מה? הכל מהתורה, אני גם כמעט ולא משתמש בדברי פרשנים. משתדל בכוונה, למה? אני מכיר את הראש של החילונים. מה הם אומרים? זה רשי, רשי פירש. זה רמב״ם, עם כל הכבוד, אני גם בן אדם, גם לי יש דעות, אני מפרש אחרת. כבר מכיר את התשובות הטיפשיות האלה, שאנשים בכלל לא מבינים מי זה רשי ומי זה רמב״ם, חושבים שאנחנו באותו ליגה, לא מבינים שהאנשים האלה ידעו את כל התורה ישר והפוך, הכל בעל פה 100,000 פעם. לא היה כלום בחיים אז. לא היה כלום. מהרגע שנולדת כל היום למטה. זהו. והיה אנשים מוח נקי, והעולם היה נקי, ולא היה ערומות ברחובות, ולא היה שום דבר לעשות. לא היה טלוויזיה, לא היה חשמל, לא היה אוטובוסים, מכוניות, כלום. היה לך קצת ירקות בגינה ואיזה כבשה ותרנגול, וישבת עם המנורת נפט וכל היום למדת. ומי שהיה לו שכל וחוכמה וקדושה, הם הגיעו למה שהם הגיעו, הם ידעו את כל התלמוד בעל פה. יש רבי עקיבא איגר, הוא כתב הגאות בגמרה שלו, בצד. זה לפני 130-150 שנה. הגאות, סתם הערות ביניים. יש איזה דף בגמרה הוא כתב, והאמרה הזאת מופיעה 5 פעמים בשעס. פה, ופה, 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 ופה. אחר כך דפדפו עוד כמה דפים, כל נושא ונושא, הוא היה כותב לעצמו בצד, כמה פעמים זה מופיע באלפי דפים של התלמוד. אתם יודעים מה מדובר פה? אתם יודעים מה מדובר פה? מה מדובר פה? שעכשיו, כל דף בתלמוד כמעט יש בו נושא חדש. מכניסים עניין חדש. עכשיו, מכניסים את העניין הזה, יש לך אלפי דפים בתלמוד. אתה כותב בצד, זה מופיע 7 פעמים. איפה? פה, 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 פה.
אם אתה לא יודע את כל התלמוד בעל פה, אתה צריך דפדף עכשיו 5,000 דפים, לבדוק, לקרוא הכל, לראות כמה פעמים זה מופיע, לרשום. גמרת. נושא אחד. עובר לדף השני, מצאת נושא חדש, 5,000 דפים, כותב, זה מופיע פה ופה. מתי היית גומר את התלמוד? בגיל 7,000 לא היית גומר. הם ידעו את התלמוד בעל פה, אז מה אתה מתווכח איתם בכלל? זה הם לא אנשים בכלל. ואני נשבע לכם שאני מסיים עכשיו בתוך 2 דקות בסיפור האחרון, בלי שבועה בשם השם, כי ככה אני מושך אתכם לעוד כמה דקות תורה. אבל אני רוצה לספר, לפני שהתחלנו את השיעור, הרב בחינו היקר דיבר פה על חכם עובדיה יוסף. ומישהו כאן, לא יודע מי בקהל, אני ישבתי עם הגב אליו, העיר הערה שלפעמים הוא פולט דברים. בואו רק אני אספר לכם סיפור שהיה, אני לא רציתי לדבר אז, אבל אם כבר נכנסנו לחוכמה של חכמים, תראו מעשה שהיה. אני הייתי מוסר שיעורים לפני 8 שנים באיזה בית אחד בקווינס, והייתה שם איזה בחורה משכילה מהאוניברסיטה. היא הגיעה מהארץ והיא עובדת בנדלן. פרנסת יפה וזה. אז היא התחילה לבוא להרצאות שלי, וההרצאות אז היו עם מסך, הכל תורה ומדע. אז המדע משך אותה, כי זה עניין אותה. מה יש את זה ביהדות? זה מעניין, איך זה יכול להיות? אז היא התחילה להימשך, אז היא מופיעה קבוע כל שבוע לשיעורים. יום אחד אני אומר לה, אני רוצה להזמין אותך עם כל החבר'ה אליי לשבת. מה יש לי להפסיד? אמרת, מוכנה לבוא לשבת? אז היא אומרת לי, אמרתי לה, תדאגי, תראי, חבר'ה אוכלים, שרים, תנוחי, יש לך חדר משלך, מה אכפת לך? תבואי, תראי מה זה שבת. כולם באים? אני אמרתי לה, כן. אוקיי, גם אני בא. באו אליי, יש לי שולחן ארוך, יושבים, דברי תורה כל הלילה, יום שישי, לילות החורף, הלילות ארוכים, נתתי דברים ושאלות ותשובות, יופי של ערב. פתאום עשיתי את טעות חיי. שכחתי שעם היפה נפש האלה, אסור להזכיר את השם של חכם עובדיה. איך הם שומעים את השם שלהם, הקרניים שלהם יוצאים. איך שאמרתי את השם שלו, היא יושבת בדיוק מולי. סליחה? זה הגיבור שלך? אמרתי, וואו, איך עכשיו אני מתקן את הטעות? אז היא אומרת לי, אני החזקתי ממך אדם נאור, אינטליגנט, אתה מדבר כל כך יפה. זה הגיבור שלך? מה, גם אתה כמו אלה? אני מצטערת שבאתי. ככה בפנים, ליד כולם. אמרתי, וואו, איך הסתבכתי פה. אז אמרתי לה, בסדר, סליחה רגע, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה. מי החילוני שאת הכי הרבה מעריצה בעולם? אמרה לי, הפרופסור אהרון ברק, נשיא הפקולטה למשפטים. אמרתי, השתבח שמו, איך נפלה לי בול החכה. אמרתי לה, מצוין. אמרתי לה, אני אשאל אותך שאלה. אם אני כותב עכשיו מכתב שאלה לחכם אהרון ברק, ואני שואל אותו, אני רוצה דין בהשגת גבול בין שכנים. הגדר, הזיזו את החומה, נפלה החומה, הם רבים מצח שלם. אני נותן לה שאלה ספציפית, ואני אומר לה שאני רוצה שהפרופסור ברק יענה לי בבקשה בעל פה את כל הפסקים שפסקו ב1,000 שנה האחרונות בשאלה הזאת, בכל הבתי משפט שהיו אי פעם. הטורקים, האנגלים, כל מי ששלט פה. הוא יכול להגיד לי בעל פה את כל השופטים ובאיזה עמוד זה מופיע? אומרת לי, מה פתאום? בשביל זה יש מחשב. יש את הכל בארכיון, לפי נושאים, והיום כבר הכל מתויק במחשב. אמרתי לה, יופי. ואם אני אבקש ממנו להגיד לי בכל זאת בעל פה, לא יעלה על הדעת שהוא יכול לדעת את זה. אומרת לי, לא, זה לא אנושי. אמרתי לה, יופי. אמרתי לה, בואי, בבקשה, בואי. היא כאבה, היא באה. אני אומר לה, את רואה את הסדרת ספרים פה? זה נקרא יחווה דעת. אני אומר, זה נקרא. זה במקרה כתב, הרב עובדיה יוסף, אמרתי לה. תמשכי אחד מהם. היא מוציאה אחד מהם. אמרתי לה, תפתחי איזה עמוד שאת רוצה. פתחה. אמרתי לה, בואי אני אסביר לך מה זה הספר הזה. לפני הרבה הרבה שנים, שהוא היה צעיר מאוד, הוא ישב כל יום שישי באולפן ברשת א' או רשת ב'. לא היה אז רדיו, בקושי היה 2 תחנות בארץ. לפני 50 שנה. הוא ישב כל יום שישי, שידור ישיר, שעה תוכנית, אנשים מטלפנים מכל הארץ, לא אנשים רגילים, רבנים גדולים, מתקשרים, שואלים אותו את השאלות הכי מסובכות בהלכה. בשידור ישיר, בלי ספרים באולפן. בלי ספרים, זה אולפן ברדיו, חילוני, רדיו של רשת ב'.
הוא היה עונה להם תשובה רבע שעה, 20 דקות כל תשובה לכל אחד מהם. הכל בעל פה, עם עמודים, ציטוטים, מי פסק, מה פסק, באיזה ספר, באיזה פרק, איזה עמוד. ותוך כדי הוא גם ספר את קורות חייו של אותו רב. לפני 800 שנה באיטליה, היה בעיראק, ברח לאיטליה, הגיע לשם, לא היה תלמוד, בא אצל זה, כתב לו הכל, דברים מדהימים. אמרתי לה, אחרי הרבה שנים הקליטו את כל התוכניות, ואחרי הרבה שנים התפיסו את הכל בסדרת ספרים על כל התשובות שהוא ענה ברדיו. אמרתי לה, עכשיו בואי תביני, אמרתי לה. תראי, המנחה של התוכנית, כל איזה 20 דקות, היה אומר, רבותיי, התשובה שהרב כרגע נתן היא בשידור ישיר, אין כאן, אני עד, אין כאן לרב ספרים, אנחנו באולפן רשת ב', אין לרב ספרים, הכל היה, ברוך השם, השתבח שימו מחוכמתו, המנחה התפעל, לא ראה מי עמב כזה דבר. קיצור, אמרתי לה, בואי נתחיל לספור ביחד על השאלה שבחרת. את פתחת? איזה שאלה יצאה? האם מותר ליהודי לדרוך על אדמת מצרים? מה שהתורה אמרה, לא תשובו לראות את מצרים. האם התורה התכוונה רק לדור שחי בתקופת משה רבנו, או גם אלינו? או האם דובר על מצרים של פרעה, אבל לא מצרים של הישמעאלים, שזה בכלל עם אחר, זה לא העם של פרעה. האם מדובר שאסור לראות את מצרים, הכוונה להתיישב שם, אבל לבקר שם כן מותר? שאלה מסובכת, מאוד מאוד לא ברורה. זו השאלה. מי שאל את השאלה הזאת? אחד שהיה בצוות השלום, שצריך ללכת עם בגין למצרים, עם סדאת, לסקר את הסכם השלום, אז הוא רוצה לדעת בתור דתי, מותר לו לנסוע למצרים, לצלם שם. זו השאלה. אמרתי לה, בואי נתחיל לספור כמה מקורות. התחלנו לספור, 1, 2, הכל בסוגריים, העמודים, 3, 4, 5, 6, 7. בערך ב-50, ראיתי שכבר מתחילה לקבל סחרחורת. אמרתי לה, יש עוד 10 עמודים, בואי תראי. היא אומרת לי, אני מתנצלת. אני לא יודעת איפה להחביא את עצמי. זה באמת? כל זה הוא כתב? אמרתי לה, הכל בראש. הכל בראש. יש לו בבית 10,000 ספרים, כל חדר וחדר, הוא יגיד לך איזה ספר, איזה מדף, איזה שורה, איזה עמוד, כל נושא שתשאלי. נו, אז עכשיו את מי את מעריצה? אותו, את הפרופסור אהרון ברק, ששתי שאלות הוא לא יודע בעל פה, חוץ מהמחשב. את מי את מעריצה? היא אומרת, זה לא אנושי, זה לא יכול להיות. אמרתי לה, וראית, לפני שבוע עשו עליו תיאטרון בובות בטלוויזיה. נו, יש צדק בעולם השקר הזה, אמרתי לה. אמרת, אני כל כך מתנצלת, סליחה, אני מבקשת סליחה מכולם. הלכה, התיישבה היום מחרדית, מזכירה של אחד הרבנים הכי גדולים במונצי. מזכירה שלו היום. אני רואה אותה לפעמים, באה לקוסטקו עם כל הילדים עם הפאות וזה, ואני נזכר. זה הגיבור שלך, הרגשה של נתן לי, איך אומרים, אינטואיציה, שלפתי לה את הספר, והצלנו משפחה שלמה. תראו מה בורות יכולה לעשות לבן אדם. אם לא הייתה לי את התשובה המתאימה, אם לא הייתה לי את התשובה המתאימה, הייתי מפסיד אותה. גמר, מי יודע איפה היא הייתה היום? בדיזינגוף, עם כמה ילדים, עם עגילים, עם בכלל. חיים ומוות ביד הלשון, כן. מה שאמרת, הרב לא נעסק לגבי מצרים. כן. מותר. מותר לחזור. יש כמה היתרים. זה ספק המשולש פה. כן, כן. שהילד, הדוד שלו נפטר, שהוא אוהב אותו הרבה, וגם רואה הרבה דברים שקורים בחיים, ואומר לך, תשמע, למה אתה שזה נעמי? למה הקדוש ברוך הוא לוקח אותם צעירים? ולמה את זה? ולמה את זה? ואיך אתה רוצה שנשמור, אם הוא לוקח כל האנשים הכי טובים בעולם שאנחנו אוהבים? תראה, השאלה שלך היא מסובכת, וגם אני צריך לפחות רבע שעה לענות עליה, ואין לנו את הזמן, אבל אני אענה לך בחצי דקה. לא כל מה שנראה רע הוא רע, ולא כל מה שנראה טוב הוא טוב. למות זה לא תמיד רע. למשל, אם לי היו מבטיחים גן עדן, הייתי עכשיו מוכן למות. ואם היה צריך, גם הייתי קופץ מהאמפייר סטייט בילדינג, מחר להגיע לגן עדן. אין לי בעיה למות. אז תגיד לי, הילדים שלך יישארו לבד, אשתך... אני רוצה להיות בגן עדן, לנצח נצחים ולהיפטר מהניסיונות של העולם הזה. עכשיו, כל מי שהיה רואה אותי מת, היה בוכה, אשתי, הילדים, החברים, הילדים אומרים איפה הצדק, איך הוא מת, אבל אני במקום אחלה, צוחק, מבסוט, מאושר. אז לכן, המוות זה לא בהכרח דבר רע.
דבר שני, כל מה שקורה לנו פה זה תוצאות של גלגולים קודמים. לכן כשרואים אדם טוב שסובל או מת או חולה, זה לא אומר שהבן אדם הזה לא מגיע לו את זה. למשל, אם רואים אדם בן 50 שלא זכה להתחתן, הציעו לו שילוחים, שום דבר לא יוצא. נגד השכל. יש אחד אמר לי, אני יצאתי ל-500 דייטס. לא יכול להיות שאחד רצתה אותי, מה, אתה לא רואה שזה כללה משמיים? אמרתי לו, בוא תעזור לי חודשיים לארגן פה שיעורים בגרייטנק, השם יעזור, תתחתן. לא עברו 3 שבועות, הוא התארס. אמרתי לו, אתה רואה? אז הוא אומר לי, איך ידעת? אמרתי לו, אני אסביר לך משהו. אני יודע שההרצאות והדיסקים מחזירים הרבה אנשים בתשובה. וזה השטן בשום פנים ואופן לא מוכן שיהיה. ברגע שאתה הסכמת לבוא ולהביא מלא אנשים, יש לו קשרים, הוא מכיר המון אנשים, וארגנת לי כל כך הרבה אנשים, ותראה כמה כבר חזרו בתשובה בחודש. השטן מוכן שתהיה לך את שרה אימנו לאשתך, העיקר שלא יחזרו פה בתשובה. ומה? אמרתי לו, אתה תראה שבעוד שבוע אתה תודיע לי שאתה לא יכול לעזור לי יותר. כי עכשיו אתה מתחתן ואין לך זמן, אתה כבר צריך להיות איתי עם אשתך. אז השטן מוכן. לא עבר יומיים, אומר לי, שמע, אני נוסע לארץ. I'm going to yeshiva in Israel. הבנת? יש מציאות. עכשיו, אדם נגיד בן 50 לא זכה להתחתן. הוא כל הזמן ממורמר. למה אני? למה זה כן? למה הוא כן? מה, הוא יותר טוב מני? אני יותר צדיק מנו. הוא בכלל חילוני. אני שומר שבת. מה הולך פה? עכשיו, אני אשאל לך שאלה. אם היינו יכולים רגע לעשות rewind בווידאו ולהחזיר אותו ל-80 שנה אחורה, ל-1920, ומראים לו את החיים הקודמים שלו עכשיו, ורואים שהיה לו 3 נשים בחיים הקודמים שלו, את כולם הוא ביזה, עיקה, עינה, בעת בהם, מירר להם את החיים, הרעיב אותם, כל מקום בייש אותם, הרס ל3 נשים לגמרי את החיים, והילדים שלו ירדו לתרבות רע בגלל ההתנהגות שלו, ושוטה, וככה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, שמע, במקום לשלוח אותך לגיהנום, אני מגלגל אותך 70 שנה, לא תזכה להתחתן, מידה כנגד מידה. הרסת להרבה את החיים, עכשיו תרגיש מה זה להיות אומלל. הוא לא יודע את זה, הקדוש ברוך הוא לא מגלה לו בזמן שהוא מגלגל אותו. למה? למה הקדוש ברוך הוא לא אמר לנו שנולדנו, אתה נולדת למות רווק ולסבול? למה הוא לא אומר לנו את זה בגיל 2 או בגיל 5 שנבין? כי אנחנו נתאבד, אנחנו לא נרצה לחיות פה, לא יהיה לנו בחירה. אם אני הייתי יודע שהייתי רוצח בגלגול הקודם ועכשיו נגזר עליי לסבול עד גיל 80, לא הייתי יכול לעמוד בזה. הייתי מכנס לליקונות, שוכב במיטה, פרוזה כל היום, לא רוצה לחיות. מי רוצה לחיות לדעת יש לי עוד 40 שנה לסבול? תגיד, מה יותר גרוע, להיות עשיר אומלל או אני אומלל? מה יותר גרוע? רוב בני האדם יגידו, אני אומלל, לא מספיק אומלל גם אני? פחות עשיר, אין לו בעיות של המשכנתה. אבל התשובה היא, לדעבוננו, שעדיף להיות עני אומלל מאשר עשיר אומלל. למה? אחד שהוא מיליונר והוא אומלל, מדוכא, מיואש מהחיים, מהילדים, מהצרות שלו, אין לו למה לצפות. החיים שלו זה סרק, הכל מת. רק אומר, מתי כבר אני אמות ויצא מפה? העני, הוא כל הזמן חי בחלום. שאני אעשה את המיליון הראשון, אני אצא מכל הצרות האלה. הנה אני עושה את המכה. הנה אני מביא את הדיל. הנה, והנה, והנה, ועברו עוד 20 שנה. עוד, אבל הוא חי עם ציפייה. משהו מניע אותו. יש לו למה לצפות. לכן העשיר הוא כבר מת, גמרנו. אתה יודע, אין לו מה, מה עוד ירגש אותו? הנה, הוא מיליונר והוא אומלל. אז הוא יודע שכבר שום דבר לא יגאל אותו מייסוריו. הקדוש ברוך הוא לא מגלה לאדם מה הוא היה כדי שהוא לא יתייאש וימות. אבל אני מבטיח לך דבר אחד, שאין אדם שמת או שנענש או שחולה או ששרפו אותו באושוויץ שזה לא הגיע לו. אין כזה דבר. כל האדם מקבל את חוט השערה, אפילו לגרד בראש, אם לא מגיע לך לא תגרד. אם היתוש צריך לנחת על אחד הראשים פה, משמיים מגלגלים על איזה ראש הוא ינחת ויעקוץ אותו. עלה שנופל מהעץ, אם ייפול ימינה, או ייפול שמאלה, זה גזירה של השם בראש השנה. לאן ייפול העלה? למה? מה אכפת לנו איפה ייפול העלה? שייפול מקרי, עם הרוח. הוא נופל עכשיו, נופל לאמצע הכביש. באה הכרכרה עם סוסים, העלה נדבק לה בגלגל. הכרכרה הולכת 10 מייל, העלה נתייבש, נופל. באה ציפור, אוכל את העלה. כל זה מחושב מראש השנה, כדי להכיל את העולם. רק מה אנחנו הגאונים... אם פעולה אחת
מהעולם הייתה נעלמת מהקדוש ברוך הוא, פעולה אחת, יש מיליארדים של פעולות כל אלפית השנייה פה, רק פעולה אחת השם לא קלט. נגיד, אני יודע מה, איזה איציק נתן לאיזה רוב ונגרוף שבר לו שן. רק את זה השם לא ראה. כל העולם נהרס. פעולה, הכל השם קולט, אלפי שנה. פעולה אחת, הוא לא קלט, כל העולם נפל. כל הצדק, כל מערכת הצדק התמוטטה. כי הכל תלוי אחד בשני. לכן, הקדוש ברוך הוא זה דבר שאין לנו בכלל הבנה בו. אין לנו הבנה. אתה יודע מה כן אנחנו כן מבינים? שכתוב, וידעת כי אנוכי השם אלוקיך. בנים אתם להשם אלוקיכם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. שומע? כי אני קדוש. קדוש, קדושים תהיו כי קדוש אני. כאשר ייסר איש את בנו, כך השם אלוקיך מייסרקה. כי אני אוהב אותך, לכן אתה מקבל מני אגרופים. כדי להעיר אותך. שלא תשקע בתרדמת. לכן שלחו לך אותי לפה, ולכן שלחו לכם את הרב הנחמד לפה, שמוסר פה נפש. לא, אני לא צריך יותר מיום יומיים לראות מה הולך. תאמין לי, הייתי בהרבה קהילות. יש כאן פוטנציאל גדול. יש כאן חוכמה, יש כאן דרך ארץ, יש ניסיון, וטקס, דברים שקשה להשיג. לא כל אחד שיודע תורה, הוא יכול גם להיות מנהיג קהילה, זה לא פשוט. אבל אם אתם לא תעשו, הרב לא יחזיר אתכם בתשובה, אז אתם צריכים לחזור בתשובה. ולחזור בתשובה זה לא הכוונה ללבוש זקן ופאות ואני יודע מה, זה לא חשוב. זה באמת הדבר האחרון ברשימה. ממש באחרון ברשימה. זה שבת, זה תפילה, זה צניעות של האישה. איך אנשים פה מתלבשות, השם ירחם. ואף אחד לא מבין. אשתי נשואה עם הילדים, הולכת ערומה ברחוב. אני הייתי מת. הייתי מת אם אשתי הייתה הולכת חצי דקה ברחוב. אחד בא, הרב אומר לו, תגיד, אשתך הולכת לחוף הים? אומר לו, כן. אתה נותן לאשתך לשכב עם ביקיני לחוף הים, שיראו אותה כל האיטלקים, כל המקסיקנים, הסתכלו עליה, אמא לילדים? אומר לו, what's the big deal? כולם שם ככה. אומר לו הרב, תגיד, אם עכשיו הייתה מסיבת יום הולדת של אשתך, 300 איש בווילה אצלך בסלון, ואשתך הייתה יוצאת לאורחים עם הביקיני החדש שהיא קנתה היום בבוקר. 300 איש! דוד, דודה, שכנים, חברים, העורך דין, השותף, כולם בסלון. ואשתך באה עם הביקיני ככה לסלון ויוצאת. היית מגרש אותה על המקום? אומר, מה? שובר לה את השיניים ליד כולם. אומר, מה? אשתי תעשה כזה דבר, השתגעת? שואל אותו הרב, תגיד, פלגמט שכמוך. מה ההבדל? אם אשתך מעבר לכביש ערומה זה בסדר, אבל פה זה לא בסדר? מה ההבדל? שפה התרגלת להיות מטומטם, ופה עוד לא התרגלת? אנשים לא חושבים מה הולך פה. נפיל את הראש, מה זה שייך חרדי חילוני עכשיו? בואו אני אראה לכם את החילונים הראשונים של הונגריה 1933. חללות שבת כולם. בואו תראו לכם לבושות. הלוואי על הרבניות שלנו היום להתלבש כמו שהן לבושות. 1933 במונדקש, בהונגריה. מאות בחורות של השומר הצעיר שונאות דת, קומוניסטים. תראו איך הם לבושים, חצאיות כאלה. אין להם גרם בגוף שנותנות לגבר לראות. למה? עוד לא יידרדרו עד כדי כך לשפל המדרגה. אחר כך באים ושואלים למה יש לכל אישה שמינית בעולם סרטן השד. כמעט כל אישה עשירית יש לה סרטן הרחם. מעניין! הסרטן הכי נפוץ אצל אנשים בעולם, סרטן השד. מה השני? סרטן הרחם. מה השלישי? סרטן במוח. מה הם שלושת העבירות, האיברים, שאיתם האישה עושה את העבירות מין? השד, הרחם והמוח. זה הכל מערכת אחת. סתם זה נפגע? למה רוב הסרטנים לא באים פה ביד? יש גם פה, אני לא אומר שאין. אבל זה נדיר. ברגליים זה נדיר. אפילו בגב זה נדיר. זה נדיר, בהרבה מקומות זה נדיר. כל הסרטנים הולכים לשד ולרחם? מה הסרטן הכי נפוץ אצל גברים? פרוסטט קנסר. סרטן איפה שהאיברים שם. מקרה? יא חביבי, מקרה? תתעוררו, מה, אתה לא רואה מה הולך פה? 39 סקאד מיסל נפלו בישראל. כל אחד יותר גדול מהבית הכנסת הזה באורך שלו. אנשים לא ראו מה זה סקאד מיסל. ראיתי פעם סקאד מיסל באיראן, עומד על סמיטרלר, אז המנוף העלה אותו, הוא פי שתיים באורך שלו מהמסעית. זה הדבר אדיר! זה אלפי טונות של משקל, בלי החומר נפץ. אז רוב חומר נפץ בכלל.
רק מהמשקל של הנפילה של המתכת, 50 בניינים היו צריכים ליפול. מלחמת איראן-עיראק, טיל אחד נפל במדבר על האמריקאי, באיזה מקום נידח, 150 גמרו ברגע. מלחמת איראן ועיראק, כל סקאד מיסל הרג מינימום 800 קורבנות, מינימום. לא היה פחות. 39 נפלו, שכונת התקווה, בני ברק, היה מין רמת גן, כל מיני מקומות, תל אביב, זה, פה, שם. אחד לא נהרג, וכולם אטומים. ושבוע לפני, אחרי שנים של ויכוחים, שנים, רוצים להעביר את מסוף הגז המרכזי של גוש דן למקום החדש שבנו, לסגור את הברז פה ולפתוח את הגז לכל גוש דן במקום חדש. ושנים מתווכחים, לא משתלם, כן משתלם, לא משתלם, בסוף נכנעו. סגרו את המקום הישן ועברו למקום החדש. 4 ימים אחר כך הסקד מיסל פגע בצינורות של המקום הישן. אם לא היו סוגרים כל תל אביב, כל רמת גן, עד חדרה, כולם היו נשרפים. בכל הבתים האש הייתה הולכת לכל המקומות. היו יותר מ-2 מיליון הרוגים. אבל סגרו את זה 4 ימים לפני שנפל הסקד. אז סגרו את הברז? את הברז, אבל העבירו למקום אחר. אז ככה שפגע שם בברזלים, לא קרה כלום. מה העבירו? את המחלים? לא, העבירו את הגז, זרימת הגז למקום חדש. אין יותר גז שם. רבותיי, אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. אני רוצה להודות... יש עוד שאלה? נו, בבקשה. מה אתה אומר, אדם, שפספר את הרגע? לא. תשובה. כתוב, ושבת, מלשון לחזור, ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. התשובה היא מעל הטבע. שאדם עשה הרבה טעויות בחיים שלו. הרבה טעויות. כבר אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. נולד לו בן ממזר מאיזו אישה נשואה. אני יודע מה, נולד גוי, הוא התחתן עם גויה, אז נולדו לו גויים. אז כבר אי אפשר עכשיו להרוג את הגויים, אי אפשר לתקן, הם כבר בעולם. אבל התשובה יש לה מציאות שיכולה להעלות אותך מעל הטבע. פירוש, אם יש 10 מסלולים ונכנסת כבר באחד מהם, אין רוורס, אתה לא יכול לחזור רוורס בגשר, אתה כבר בפנים, ב-highway. התשובה זה כמו מנוף שבא ומרים אותך, לוקח אותך ומוריד אותך ב-highway חדש. אין לך אקזיטים. מראים אותך, שם אותך בדרך חדשה. כנגד חוקי הטבע. אף פעם לא מאוחר. אף פעם לא מאוחר, אבל אתה צריך להבין, יש מציאות. יש עבירות שכבר עכשיו שחוזרים בתשובה, צריך הרבה הרבה להזיע כדי למחוק אותן. החוכמה הייתה לא לעשות אותן. שוב רגע אחד קודם, מי יודע מה יהיה מחר. כן. מהניסיון שלך. כן. 20 שנה. כן. 30 שנה. כן. יש סטיגמה, יש סטיגמה בעזרת התקשורת וכל מה שקורה בארץ, שמי שנהיה חרדי סובל. אנשים חושבים שלהיות חרדי זה חיים משעממים. זה, אני עכשיו אתנתק מכל התענוגות שלי. והאמת שזה לא נכון. למה? נכון שכל שינוי הוא מצריך מאמץ, כל שינוי. אבל התורה הבטיחה לנו יסוד חשוב. אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. ברגע שאדם מקבל על עצמו להיכנס בדרך חדשה, דרך אחרת, כבר אין חילול שבת, כבר לא אוכלים מה שבא ליד, מסתכלים כבר חיים כמו בני אדם, זה קשה כמה חודשים, זהו. ברגע שאדם מתחיל להתרגל לדרך החדשה, יש נקודה שהוא לא רק שהוא לא סובל יותר, הוא נהנה מכל רגע. מה הראיה? 100,000 לומדי תורה בישיבות, רובם היום בעלי תשובה. איפה הם היו? זה היה מפקד טייסת, זה היה עורך דין, זה היה ירקן, זה היה כאן. פתאום הם יושבים לומדים תורה כל היום, ואף אחד לא מכריח אותם. להיות חיים של אברך, אתה לא בדיוק נהיה מיליונר מלשבת ללמוד תורה, כן? מבטרים על הרבה תענוגות של העולם הזה. וכולם יושבים ונהנים. למה? כי התורה היא מאירה את החיים של האדם. היא ממלאה אותו בסיפוק. אין לעולם שום דרך להגיע אל האושר אם אתה לא מחובר לתורת השם. כי השם עשה את הנשמה, והאוכל של הנשמה זה התורה והמצוות. ואם אין תורה או מצוות, אין אוכל לנשמה. והאדם מת מבחינה רוחנית. אין אוכל. לכן אדם שלומד תורה כל יום, תראו, אתם יושבים פה. אני אמרתי לכם שעה, אני כבר מדבר שעתיים.
שעתיים אני מדבר. ויכולתם להתפלח ולברוח, אבל אתם נהנים מהתורה. אתם יושבים, אתם עייפים, בטוח שיש לכם יום עבודה מחר, אתם צריכים עוד להתקלח, שירותים, אולי גם לאכול, לא יודע מה. אולי יש לכם עוד קצת עבודה לא גמורה בבית. בטוח שאתם מקריבים עכשיו משהו, כי הנשמה שלכם נהנית. אבל אם הייתי אומר לכם בתשע, אני הולך לדבר עכשיו שעתיים, כולכם הייתם בורחים. לכן מה אמרתי לכם? חצי שעה. עכשיו אתם מודים לי. אבל אם הייתי אומר לכם, אז הייתם איזה משוגע הזה, רוצה לדבר עכשיו שעתיים, אחרי שאנחנו כבר שעתיים בבית הכנסת, אנחנו 4 שעות פה כבר. אתה רואה שהתורה היא כיף. רק היצר הרע לא נותן. אותו דבר, המצוות זה כיף. רק כל הזמן היצר הרע מנסה להשחיר את זה. ואיך הוא עושה את זה? על ידי התקשורת, חרדים, זה... עובדה שכל החילונים שחוזרים בתשובה, הם לא מאמינים. מה, זה חשבתי אחרת לגמרי. זה הכל מבורות. לכן זה הפחד שלהם. אני כבר לא אוכל לאכול בכל פינה, אני כבר לא אוכל לקלל, אני כבר לא אוכל ללבוש מכנס קצר, אני כבר לא אוכל... כל מיני חשבונות יש לו. זה הכל שטויות. ברגע שאדם נכנס לסיסטם, לאט לאט הוא בונה את עצמו, זה לא חסר לו. זה לא חסר לו. אני הייתי נוטה, הייתי סופר לי עכשיו מיליארד דולר מזומן, בהן צדק. לא היה עופר, אפילו עובר לי הרהור קל להפך לחילוני בשביל מיליארד דולר מזומן. אפילו ליום. אתה אומר לי, רק יום אחד תהיה חילוני ומחר תעשה תשובה. לא היה עובר לי הרהור הזה. הייתי צוחק, הבן אדם הזה שבכלל חושב. אבל יש אחרים שהם בתחילת הדרך, אתה אומר, ליום אחד אני מוכן, תביא. זה עניין של איזה מדרגה אתה. אם אתה במדרגה שבה אמת, אתה יודע שזה כל זה ניסיון, זה בלוף. לא יהיה ברכה בכסף הזה. אי אפשר לעולם להסתכר וליהנות מעבירות. לעולם. לכן כל מי שמחלל שבת ונראה לו שהוא מרוויח הרבה כסף, הכסף הזה ינזל לו דרך החורים במקרה הטוב. ואם לא, אני לא רוצה להגיד לאן ילך הכסף. לא רוצה לשתוח פה לשטן. אבל תבינו כבר לבד, המבין יבין. אין לעולם מציאות שאדם ילך נגד בורו ויצא לו מזה רווח. לעולם. ובעודה מידה, לעולם לא ייתכן שהאדם יקריב ויעשה וישמע בכל השם ויפסיד מזה כהוא זה. רק סיל חושב כזה דבר. איך כתוב? אדם הראשון כתב מזמור, זה בתהילים. אומרים את זה בתפילה במנחה בשבת. מזמור שיר ליום השבת, אדם הראשון כתב את זה. מה כתוב שם? כל סודות החיים. במזמור הזה. מה כתוב? אנחנו אומרים את זה מיליון פעם ולא שמים למה אומרים. איש בער לא ידע. מה זה בער? סתום. איש בער לא ידע. וכסיל, כסיל זה עוד יותר טיפש, כן? וכסיל לא יבין את זאת. מה לא יבין? בפרוח רשעים כמו עשב. אתה יודע מה זה עשב? כל פינה זה משפשט תוך יומיים. הוויז, אתה כבר לא יכול להשתלט על זה. לא צריך גדל את זה, לא צריך להשקוט את זה, לא צריך כלום, זה גודל לבד בכל פינה. זה מחלה, זה משהו נוראי, הוויץ האלה. בפרוח רשעים כמו עשב, תראה, תסתכל כל העולם, אף אחד אין לו כיפה, אף אחד אין לו ציצית, כולם עם הקרס שלהם בחוץ, והגרעינים, והחזיר, והמנגלים, ראש השנה, כיפור, נוסעים בשבת, מעשנים, סמים, אלכוהול, זנות, קזינו, מלא, העולם מלא בכאלה טיפוסים. בפרוח רשעים, רשע זה לא אדם רע בלב, רשע זה אדם שהולך נגד חוקי התורה, במזיד. אפילו שהוא בן אדם מאוד נחמד, סימפטי, אוהבים אותו, נדיב, חברמן, זה לא, רשע זה לא רע כמו שחושבים. צדיק וטוב זה שני דברים שונים, רשע ורע זה שני דברים שונים. רשע פירושו עובר על חוקי התורה במזיד, מתגלח בתער. זה נקרא רשע. אז מה כתוב שמה? איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת בפרוח רשעים כמו עשב. ויציצו כל פועלי אבן. כל מי שעושה רע נגד השם ונגד התורה, הוא צץ בכותרות. זה נשיא הפקולטה, זה ראש ממשלה, זה ראש הצבא, זו דוגמנית, זה ממלא את קיסריה כל יומיים, זה ראש המאפיה, זה ראש הפרוטקשן, זה יש לו 1,000 מכוניות, זה העיל של הריל אסטייט, זה יש לו 20 גויות בבית. כל אחד צץ בכותרות. ויציצו כל פועלי אבן, מה הסוף של הפסוק? להישמדם. עדי עד, רגע לפני שאני משמיד אותם לנצח נצחים, הם מאבדים את הכל,
אני נותן לו 20 שנה להיות ראש ממשלה, 20 שנה תהיה עורך דין מצליח, 20 שנה תשחק בליברפול, אין שום בעיה, עד שאני קוראת את נשמתך לנצח נצחים. למה? אתה הולך נגד החוקים שלי? בבקשה, קבל את שכרך בעולם הזה. למה נותנים לו שכר? על מה? שלושה פסוקים אחרונים בפרשת ואתחנן. מה כתוב? אני אלקנה, מלשון קנאי על המילה שלו, משלם לרשע אל פניו לעבידו. אני משלם לרשעים את הקצת מצוות שהם עשו בעולם הזה, בעולם הזה קש. להעביד אותם. ממה להעביד אותם? לא האחר לשלם לו. אני לא הולך לאחר את התשלום שלו. בעולם הזה הוא יקבל על כל המצוות שלו. עוד מרצדס, ועוד יחטה, ועוד בניין, ועוד דירה, כך הכל. לא האחר לשלם לו, אל פניו אשלם לו לעבידו. ומה כתוב על הצדיקים? אני השם נאמן לשלם שכר לאוהביי, לשומרי מצוותיי לאלף דור. עוד לא שילמתי, אבל אני נאמן. מילה אצלי זה מילה, אני לא חבר כנסת, לפני הבחירות מבטיח הבטחות. נאמן לשלם שכר לאוהביי, מי נחשב אוהב של השם? שומרי מצוותיי. זה שאתה מנשק את המזוזה, זה לא עושה על השם רושם. כל החילונים שבאים פעם ראשונה לבית הכנסת, מה הדבר הראשון שהם עושים? באים לפרוכת, עומדים כאילו שהם בכותל, נשקים את הפרוכת. פעם בא אליי איזה אחד עם טלטלים, אמרתי לו, צחי, אתה שומע את הכל, איזה צעקות? אומר, אני לא שומע כלום. הוא פתח את הזה, הוציא את התורה, והיה מחזיק את התורה. אז אמרתי לו, צחי, אתה לא שומע? אומר, מה? שומע מה? נבעל. אמרתי לו, אתה לא שומע איזה צעקות? אומר, לא, לא שומע כלום. אמרתי, אני שומע. אומר לי, מה אתה שומע? אמרתי לו, התורה צורחת. Don't kiss me, listen to me. לא צריכים את הנשיקות שלך. את הנשיקות שלך תשמור לאשתך. Listen to me, השם אומר. תפסיק עם הבבלת ועם הבלוף שלך. צא מהבלוף, צא כבר. תלמד תורה, תראה מה תכלית החיים. אתה בדרך או שאתה בדרך ההפוכה? בסוף צריכים לשלם כדי לחזור לנקודת ההתחלה. עוד לא התחלת. אתה הולך לכיוון ההפוך. הם רצים ואנחנו רצים, חז"ל אומרים. הם רצים לבאר שחת ולדיראון עולם, ואנחנו רצים לחיי נצח. בדרך כולנו מרגישים אותו דבר. הוא יושב במרצדס שלו, יש לו מזגן, השני יושב במרצדס שלו, יש מזגן. שניהם באיווי, שניהם אוכלים, שניהם שותים קפה. זה נוסע לכיוון הנכון, זה נוסע לכיוון הלא נכון. טעה. שהוא יתעורר, צריך לחזור את כל הדרך לנקודת ההתחלה, וכמה זה כואב. זה הבעיה. ישראל לא מבינים, לא מבינים. אז רבותיי, בעזרת השם, כן. אי אפשר לערב את הרוחניות עם החומריות? אפשר? הנה, תראה איזה עניבה יפה יש לי. בסדר, אפשר, לא? אפשר להתלבש נורמלי. אפשר שעון נורמלי. לא צריך להיות אובססי. לא צריך להיות אובססי. אני גם הייתי בסיפור, כי כשאני התחלתי באמת את החיים שלי, אז כשבאמת אתה עובד קשה ואין לך, אז באמת יש לך שעון רגיל. אבל כשאתה עובד 20-30 שנה, אני אומר, לערב, ששומרים גם את הרוחניות ואת החומריות, והביאו למצב אחרי 20-30 שנה, שעם הרוחניות ועם החומריות, הגיעו למצב שיש להם את האפשרות. אין שום בעיה. יש להם אפשרות להיות עם המרצדס. למה שהם אין בעיה. אם הם לא גנבו ולא רצחו ועשו את זה בזעת הפעם, עם הרוחניות, הבנתי. אותו דבר. הבנתי. זאת אומרת, לפני 20 שנה, הם היו צריכים, התחלתי עם פורד של 100 דולר. היום אני מתחיל עם פורד, עם אני עונה לך. הבנתי, הבנתי את השאלה. בסדר. האם זה מותר או לפי מה שאתה אומר? קודם כל, תשמע טוב. אין חטא לחיות בבית מרווח, עם הרבה חדרים, ושתוכל להביא הרבה אורחים, ולעשות גמילות חסדים. אין חטא לנסוע במכונית נורמלית. אין חטא שיהיה לך שעון טוב שיחזיק 40 שנה. ובגדים באיכות טובה, זה לא חטא.
הבעיה שלנו מתחילה כשאנחנו נהיים אובססיים, אנחנו מתמכרים לזה, וכל שישה חודשים הוא מחליף מכונית, וכבר זה לא טוב לו הדגם הזה, והוא כבר מחפש את החדש, והוא כל הזמן בודק במגזינים, זה מה שקורה לנו. זה כבר יש לו 30 שעונים בכספת, וכבר הבית הזה לא טוב לו, הוא רק עבר, הוא כבר מחפש איפה לעבור שוב. זה המחלה הזאת של החומר. זה מה שקשבח הוא כותב, ורם לבבך ושכחת את השם אלוקיך. שמנת, אבית, כסית ושכחת אלוה. ישמר לך פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. זה שכחנו. גם החרדים שכחו, הרבה מהם. שכחו. הם גם חושבים, בזכותי עשיתי 20 מיליון דולר, איזה עסקה תפרתי, טיפש. השם היה צריך שתתפור עסקה, הוא רצה לתת לך 20 מיליון דולר, אז הוא נתן לך. או לטוב או לרע, לפעמים השם נותן כסף לטובתו של האדם, לפעמים לרעתו. הרבה שהיו עניים, כמו שתיארת, ברגע שהתעשרו, שכחו את השם. כבר לא באים לבית הכנסת, כבר לא באים ללמוד, אין להם זמן, הם עסוקים. ויש כאלה, בגלל שנהיו עשירים, נהיו דתיים. כי הרגישו הכרת הטוב להשם. תלוי במה האדם בוחר לעשות. רבותיי, אפשר לדבר עד הבוקר. הייתה לי כבר הרצאה אחת, משמונה בערב עד 7:30 בבוקר רצוף, באושן פארקווי בברוקלין. אבל אני חס על הרב, שלא יתקיפו אותו למה הוא הביא אותי. אז מפאת כבודו, אני משחרר אתכם לבתיכם, אני היה לי עונג גדול להיות איתכם, באמת נחמד מאוד היה, ואני מקווה רק שהדברים ייכנסו אל הלב, דברים היוצאים מהלב, יש הבטחה בחזל שהם נכנסים אל הלב, אני יכול להבטיח לכם שהדברים שאמרתי יצאו לי מהלב, אני רק מקווה שזה ייכנס אל הלב, ובעזרת השם הרב יבשר לי עוד שבוע, תשמע, השבת היה מלא פה, איזה התעוררות, ובאים עכשיו פתאום לשיעורים, והמנחה היא פי שתיים אנשים, ובשחרית באים פי שתיים אנשים, וגם עוזרים יותר לבית הכנסת כלכלית, כל אחד מבין מה שיכול לעשות. תודה רבה, כל טוב, תודה רבה.